חוקר שהוא חקר את נושא פרשת לילהמר, והוא יציג אותה. בבקשה, נועם. תודה. אז כך. אני אתן איזושהי הרצאה מסוימת שהיא יותר אסוציאטיבית, ובעיקר עם תמונות, ואני אלך פחות או יותר בדרך שבה אני התחלתי להיחשף לפרשה, ואיך להעמיק בה וכו', ובסוף, בסוף, בסוף, אני רוצה לספר בשתיים, שלוש מילים מה הקשר בינה לבין, אני אקרא לזה, ההתראה במלחמת יום כיפור. אז קודם כל, בשתי מילים, אני מניח שחלק ניכר זוכרים את כל הסיפור של מינכן. אלה החטופים. ואלה החוטפים. וזה איסה, אותו מחבל. אז התוצאות למעשה התוצאות הרות האסון של מינכן היוו מבחינת המודיעין הישראלי נקודת פיתול בכל הקשור לקטע של סיכול פחה. עד אז כמובן היו חטיפות של מטוסים, הייתה את סבנה, הייתה חטיפה של מטוס אלאל, אם אני לא טועה, לאלג'יריה. היה ניסיון של פיגוע בשוויץ, שבו מרדכי רחמים הרג חיסל חוליה למעשה. אבל מה שכל האנשים באמן אומרים, זה לא היווה שום איזשהו משהו משמעותי מבחינתם. הם לא ראו בזה איזשהו גורם מאיים. לעומת זאת, הסיפור של מינכן והתעודה העולמית גרמו להם לשים את זה, אפשר לומר, באחד המקומות הראשונים בציח, מה שנקרא, בציון ידיעות חיוניות, ואז התחילו להקים למעשה מארג שכלל את השבק, את המוסד ואת אמן מחקר ואת זירת הטרור, שבהם בזירת הטרור התחילו לרכז את המידע, והתוצאות פחות או יותר התחילו להגיע. השב"כ עשה תוכנית שנקראת תוכנית בריח, שבו הוא נקרא לזה ביצר את כל המוסדות הישראלים בחו"ל, שגרירויות, מוסדות אל על וכו', וכל הסיפור של אגף האבטחה התחיל אז, נקרא לזה, לקרום עור וגידים תחת אברום שלום, ובאמן מחקר התחילו להיווצר למעשה, נקרא לזה, התחיל להיווצר מידע, כאשר את המשימה העיקרית, אני אקרא לזה, ברמת הפעולה קיבל המוסד, כאשר בתוכו קיבלה אותו יחידת קיסריה, שהיא היחידה המבצעית, והיא קיבלה כמובן תמיכה מיחידות אחרות במוסד, כמו הצומת וכו'. ואז זמן לא רב אחרי מינכן, סדר גודל של חודש, חודש ומשהו, התחילו פעולות למעשה לחיסול ארגון ספטמבר השחור. הסיפור היה, מה שנקרא, הסיפור היה בעיקר, המטרה הייתה בעיקר למוטט את הארגון הזה. והמוטו איך למוטט את הארגון הזה היה לפגוע בכל דרג המפקדים שלו, דרג הביניים של המפקדים, כלומר מפקדי החטיבות, ושהארגון יקרוס לתוך עצמו. וכך התחילו אחד אחרי השני להוריד בפריז וברומא, ואחר כך באתונה, ועוד פעם אחת באתונה, כל אחד מאלה שהתחילו להוריד אותם, קיבל, אני אקרא לזה, תפירה של חליפה משלו, אחד ש... שידעו שהוא נוסע במכונית, סידרו לו פיצוץ בכיסא המכונית. אחד שברומא הרגו מישהו למעשה ליד הבית שלו, וכשהגיע המחליף שלו, הרגו אותו במלון, עוד שהוא הגיע ממש למלון. וכך למעשה הפעולה, נקרא לזה,
המשמעותית ביותר והעמוקה ביותר זה מה שאנחנו יודעים עליו על אביב נעורים, שזה חיסול של שלושה אנשי אש"ף בכירים בביירות, במיטותיהם אפשר לומר, ואנחנו פחות או יותר בסוף יולי, סוף יוני, סליחה, 1973, אנחנו מגיעים לנקודה שבה הורגים את מוחמד בודיה בפריז, שזה למעשה נתן איזשהו טריגר לאלי חסן סלמה, שהיה איש המבצעים, ראש המבצעים של ספטמבר השחור, לנסות לארגן איזשהו פיגוע נקמה. במוסד מתקבלות כל מיני ידיעות במהלך אותם חודשים, כל מיני ידיעות שאלי חסן סלמה מנסה לגייס אנשים, ראו אותו במקום בגרמניה, או שסיפרו עליו שהוא נוסע למקום בגרמניה, לעיר אולם. ואז בערך באמצע יולי מתקבלת, אני אקרא לזה פיסת מידע, שאני אתייחס אליה לאחר מכן. נכנסים לפעולה שבה מנסים לאתר, לרדוף אחרי אלי חסן סלמה. אני כרגע לא אכנס לפרטים, מגיעים לעיירה, העיירה בנורווגיה שקוראים לה לילה, ששמה לילמר, ופוגעים בבן אדם הלא נכון. במקום להרוג את אלי חסן סלמה, הסיפור, הנרטיב, הוא טעו בזיהוי, והרגו מלצר, נקרא לזה מרוקאי, אלג'יראי, בושיקי, כאשר הסיפור, הנרטיב, הוא הרגו, טעו בזיהוי, והיה כשל בתוכנית המילוט, ונתפסו שישה אנשי מוסד בנורווגיה. הסיפור שלי עם לילמר מתחיל כהדיוט. זה מה שאני יודע. אני נרטיב מאוד מאוד פשוט, סגור. הייתה טעות בזיהוי, אחר כך היה כישלון בתוכנית ההימלטות, נתפסו שישה אנשים. פחות או יותר זה הנרטיב. ואז אני מגיע במקרה לחלוטין, מגיע ליצחק סגב עם הספר הראשון, ונותן לו את הספר. עם איזה ספר? עם הספר על אלי כהן. נותן לו את הספר, והוא אומר לי, תגיד לי, אתה מכיר קצת את הסיפורים על לילמר וכו'? לא, אני לא מכיר. הוא אומר, אתה יודע, אני ערכתי את סילביה רפאל. סילביה רפאל הייתה אחת הלוחמות שנתפסו בנורווגיה, מאוד מאוד ידועה. אני הכרתי אותה כי בזמנו הייתי מושל סיני, ובמוסד, כאשר היא השתחררה מהכלא בנורווגיה, היא הייתה די שבורה, וביקשו ממני לקחת אותה אליי, לסיני, ולעשות לה גוד טיים. אתה אומר יצחק סגב, זה מהצנחנים. איציק סגב, תת אלוף איציק סגב. מהצנחנים, כן, כן, כן. ואז הוא אומר לי, תשמע, סילביה סיפרה לי בצורה מאוד מאוד ברורה, שהיא אמרה שזה לא האיש הנכון. יתרה מזאת, היא אומרת ש... היא בכלל לא התייחסה לה איך האדם נראה. ואם למעשה אנחנו מסתכלים על עיכוב, היא אמרה דבר מאוד פשוט. היא אמרה, האיש הזה, שאחריו אני עוקבת, הוא מקומי. תגיד לי, כל הזמן זה מסתובב, אז אולי כדאי הולך, יורד. אין לי מושג למה. למה זה מסתובב? זה אמור להיות בסדר. לא, אם עכשיו, תראה. מה? אני לא יודע, זה אצלכם, זה לא אצלי. אצלי אני מוציא את הדברים. איך עכשיו? הכל בסדר, אוקיי. אוקיי. אז סילביה מתייחסת לדבר מאוד מאוד מעניין. היא בכלל לא מסתכלת איך האדם הזה נראה. היא עוקבת ויודעת לעקוב. היא אומרת, האיש הזה הוא מקומי. עכשיו, תדמיינו שאני עוקב אחרי אורי מילשטיין ברמת אפעל. אני מניח שאתה הולך ברחוב, אתה לא מסתכל על החנויות, ואם אתה הולך ברחוב אז מישהו מכיר אותך ואתה אומר לו שלום, זה הסיפור. ואז אני אומר, אוקיי,
מאוד מעניין, כי אני זוכר ששנתיים לפני כן, לוחמת אחרת, ששמה מריאן גלדניקוף, מתראיינת אצל אמנון לוי ואומרת, אני אמרתי שזה לא, הוא לא דומה לתמונה. עובדת אלתא. סליחה? עובדת אלתא. עובדת אלתא, לשעבר, כן. אני אמרתי שזה לא דומה לתמונה, אני אמרתי שזה לא הוא, והייתי מאוד צעירה, אף אחד לא שמע לי. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, שני אנשים, מאוד מעניין. ואז סגב אומר לי, תשמע, אני אגיד לך מה קרה שם בלי למר. אוקיי, מה קרה? הוא אומר, תראה, אני הייתי מושל בית לחם. וכשהייתי מושל בית לחם, פתחתי את הדלת מה שנקרא למקומיים, כי חשבתי שזה דבר שיגרום להם, מה שנקרא, להבין את הממשל וכו', ולהוריד את רמת המתח, הטרור וכו' וכו'. ואז הוא אומר, באחד הימים נכנסת אליי בחורה ג'ינג'ית. אני מבין שהיא מאוד מאוד משכילה. ואנחנו מדברים במשך שעה, שעה וחצי, שעתיים, ואני מבין שהיא מאוד מאוד רוצה לעזור לנו. מאוד מאוד כאילו פרו-ישראלית, אני אפשר לומר. והוא אומר, אני שוכח את, מה שנקרא, דיברתי איתה, שוכח, אחרי כמה שבוע היא חוזרת אליי, ואני מבין שהיא פסיכיאטרית, שהיא מאוד מאוד משכילה, ו... אומר לעצמי, אוקיי, אולי אני אשדך אותה למוסד. משדך אותה למוסד לחבר שלו שהיה מפקד בית ספר לריגול, מוטי כפיר. ומאז, מה שנקרא, לא עקבתי אחריה, לא נודעו עקבותיה. ואז אומר, תשמע, אני יודע מה קרה שם. היא הייתה זו שהעבירה בצורה מאוד מאוד משמעותית המון פיסות מידע כאשר היא... ישבה פחות או יותר בלשכתו של ערפאת. והעבירה המון המון פיסות מידע באותו מבצע שכולם קוראים לו זעם האלים, של החיסול וכו' וכו'. ובנקודת זמן מסוימת ערפאת מבין שמחסלים לו אנשים, והוא מחליט למעשה, הוא לא חושד בה, והוא מחליט למעשה לשתות בה, נותן לה מידע כוזב, ובעקבות לילהמר, בעקבות לילהמר, הוא מבין שזאת היא, ועוצרים אותה וכו', ועוצרים אותה וקולים אותה וכו'. אמרתי, תשמע, סיפור מעניין, ואמרתי עצמי, אוקיי, בוא נבדוק מי זאת, בוא נבדוק אם יש כזה דבר בכלל. אמרתי עצמי, טוב, סילבר רפאל נפטרה, הבחורה השנייה, מריאן, לא רצה לדבר איתי, ואז אמרתי, אני אבדוק, היה מפקד, אחד המפקדים של קיסריה באותו זמן, היה אברהם גמר, גם הוא נפטר. אמרתי, אני אלך לשאול לדבר עם אשתו. לשאול אותה אם הוא בכלל מכיר, הוא ישב בכלא שנתיים, אם הוא בכלל מכיר מישהי, זה סיכוי לא גבוה, מכיר מישהי שבעצם נתנה וסייעה ורגלה וכו'. אנחנו יושבים משהו כמו 3 שעות, פחות או יותר, שיחה נהדרת. ודינה זה בן אדם מדהים. ובסיום השיחה, כלומר, היא מספרת לי על אברהם, כמה שהוא התרגז וכמה שהוא עזב את המוסד בטריקת דלת וכו', כי לא חקרו וכו'. ואז בסיום השיחה היא אומרת לי, תשמע, אתה יודע, יש משהו שאברהם כתב, ממש ממש... לפני הרבה מאוד שנים, והוא מעולם לא הוציא אותו, אולי אני אמצא את זה. ואז היא מוציאה 2 עמודים, שבהם בכתב קטן וצפוף, אברהם גמר מספר פחות או יותר את מה שהוא חושב על המבצע ב3-4 מילים. מה שהוא אומר זה כזה דבר. הוא אומר, כל הטעויות הן של הראש. היה ניסיון טשטוש, חקירת העניין בלחץ לונצי והפרסה שבחקירה, הבריחה מאחריות, הטשטוש והמזעזע, האדם הזה יושב היום בוועדת חקירה, איפה התקשורת וכו' וכו' וכו'. ועוד, מה בדבר עניינים אחרים שבהם אני לא רוצה לגעת כי הציבור לא יאמין. אז אמרתי לה, את מבינה מה מדובר? אולי מדובר על אותו, על אותה מרגלת או לזה? אין לי שום מושג. טוב, אני אומר לעצמי, אוקיי, יש פה עוד בן אדם שאומר שהייתה בעיה, שהיה טשטוש וכו'. ואז אני ניגש לצביקה, זמיר.
ממש ב... אני זוכר שזה היה בחנוכה פחות או יותר. ואני שואל אותו בצורה מאוד מאוד תמימה. הייתה חקירה? הייתה חקירה של האירוע? והוא אומר לי, כן, הייתה חקירה. ואז אני אומר, שואל, תגיד, אז היו תוצאות לחקירה. כי אני זוכר וכתוב היה שלמעשה מייק הררי הגיש את ההתפטרות שלו, רצה להגיש את ההתפטרות, צביקה אמר לגולדה, תשמעי, אני חושב שגם אני צריך ללכת, וגולדה אמרה, תשמע, תראה לי בני אדם שלא עושים טעויות, ולמעשה שניהם נשארו. ואז אני שואל את צביקה, תשמע, אז למעשה, אם היו תוצאות, אז יש איזושהי בעיה מסוימת, כי איך חקרו? שישה אנשים בכלל לא היו בכלא, אז למעשה, יש איזושהי בעיה מסוימת בחקירה, כלומר, לא שמעו את כולם. אני אחר כך שואל, המשיכו בזה? ואז אומר, אני חושב שהמשיכו, אני לא יודע אם המשיכו. וזה. אוקיי, ככה זה פחות או יותר הסתיים. ואז למעשה, אני אלך אחורה עם שני שקפים, אתם רואים כאן, כתוב פה בלחץ לונצי, חקירה בלחץ לונצי, ואני, אין לי מושג מי זה הבן אדם הזה. מנסה לחפש, לא מצליח. ואז, עוד פעם אחת, במקרה, אני מגיע לסגב ושואל אותו, אחרי איזה שבועיים, כשאני מבלבל לכל מיני אנשים את המוח, מי זה? הוא אומר לי, בטח, לונצי זה היה, הוא החליף אותי בתור משה לעזה. אז בא, אז כבר מה שנקרא, הבנתי מי זה השם, התחלתי לחפש, הוא נפטר בשנת 83, הגעתי לאלמנתו. עכשיו, זה אחד הדברים הכי, שאני לוקח אותו כאיזשהו דבר שהוא מוטו. אני מדבר איתה בטלפון, היא אומרת לי, תשמע, אני לא יודעת מה לונצי עשה במוסד. זאת אומרת, אני אספר לך, אני יודע מה הוא עשה במוסד. ואז אני אומר, טוב, בואי ניפגש, בואי נשב, ניפגש. הכי הרבה נשתה קפה ביחד. אנחנו נפגשים בבית האבות, היא עושה לי קפה, שמה מלח בקפה, ואז אנחנו הבנו שאנחנו מתיידדים, ואנחנו מדברים ושואלים, אתה מכיר, והוא מכיר, וכולי וכולי, ואני מנסה לומר לה, הוא לא מציע היה ראש מחלקת מבצעים של, בקיסריה, אחרי שאברהם גמר נתפס. ואז אני אומר לה, תשמעי, מה הסיפור של זה? ואז היא אומרת לי, כן, הוא עזב את המוסד, גם כן, בטריקת דלת, ואז אני אומר לה, מה הסיפור? היא אומרת לי, אתה מכיר, שמעת פעם על מכתב העשרה? אומרת לה, כן. היא אומרת לי, בגלל מכתב העשרה הוא עזב את המוסד. עכשיו, מה זה מכתב העשרה? 10 אנשי מבצעים, 2 מקיסריה, 7 מהצומת, 6 מהצומת, עוד אחד מקשת ועוד אחד מטבל, כלומר, מתכנסים ואומרים פחות או יותר במילים כאלה, המוסד מסריח. שנה אחרי מלחמת יום כיפור פחות או יותר. למעשה הם כותבים מכתב שבו הם מספרים בפרטנות, סליחה, לא בפרטנות, מה שנקרא, בכותרות, בלי שמות, בלי שום דבר, על בעיות שהם רואים, ולמעשה לונצי, שהוא הבכיר מביניהם, לוקח את המכתב ושם אותו על שולחנו של חקה, פחות או יותר 3 שבועות אחרי שחקה נכנס לתפקידו. את חקה עושה עם צביקה זמיר, נקרא לזה חפיפה מאוד מאוד ארוכה, שבא צביקה מספר לו שהוא למעשה מעביר לו מכונה משומשת אבל מדהימה, וחקה מקבל את המכתב הזה והוא לא יודע מה לעשות איתו. ניגש לרבין, אומר לו, תגיד לי, קודם כל אומר לצביקה, תגיד לי מה, על מה אתה מדבר, וצביקה אומר לו, אין לי מושג. הולך לרבין ורבין אומר לו, תשמע, זה המכתב, תחקור, ומתחילה חקירה. שבחקירה הזאת, למעשה, אני יכול לומר, חוקרים מלמעלה עד למטה,
ומגיעים למסקנה שיש דברים בגו, ויש דברים שנאמרו במכתב ולא קיימים. במהלך החקירה, נקרא לזה, כמעט מתפרקות יחידות. אנשים חושדים אחד בשני, לא יכולים לעבוד אחד עם השני. ואני באופן כללי, בספר לא התייחסתי לזה כמעט, בכמה עמודים, במחקר, אני חושב שיש לך אותו, הוא משהו כמו 70-80 עמודים על מכתב העשרה. כאשר אני, אין לי מושג מה הקשר בין מכתב העשרה ללילומר. ואז אני מגיע לבחור שהוא אחד החותמים על המכתב, שמו יריב, אנחנו משוחחים, ואני אומר לו, תגיד לי, אבל אני לא מצליח להבין מה הסיפור של ה... מה הקשר בין המכתב הזה ללילומר, מה הסיפור? אז הוא אומר לי, תראה, לונצי הוא זה ש... בסופו של דבר נכנס, מה שנקרא, נכנס וחתם על המכתב די בהתחלה, וזה הסעיף שהוא רשם. במוסד הראו בעבר מספר תקלות מקצועיות שעלו בחיי אדם, במעצר אנשים ובשיבוש יחסים מדיניים. ההרגשה השוררת היא שהלקחים לא יושמו. ואז אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, זה לילומר. אם תקראו את זה טוב, תקלות מקצועיות שעלו בחיי אדם, במעצר אנשים, בשיפוש יחסים מדונים, מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד מדויק, וההרגשה שהלקחים לא יושמו. זה יריב גרשוני? כן, יריב גרשוני. טוב, פחות או יותר אני אומר, אוקיי, אני פחות או יותר חושב שאני מבין, אז יש פה מצב מסוים של פרשה, שהייתה מישהי שנתנה ידיעה, הייתה, מה שנקרא, אותה בחורה נתפסה לאחר מכן בגלל לילומר, ואני ככה עוד נמצא, סליחה? אמרת שהרגו אותה? לא אמרתי שהרגו אותה, ממש לא אמרתי שהרגו אותה, אמרתי שקלעו אותה. ואז אני מגיע לרפי סיטון, שהוא באמת, אנחנו המון המון שנים מכירים, יושב, אנחנו מדברים, ואז אני, גם, זה במקרה, אני אומר לו, תשמע, רפי, אני רוצה להתייעץ איתך על משהו. אז אוקיי, על מה? מה תגיד, אני אגיד לך על מה אני רוצה להתייעץ איתך. כי למעשה, אתה לא מעורב, אתה היית בצומת, ופה זה קיסריה. אתה לא היית מעורב בלילומר. אז הוא אומר לי, באלבון, הוא אומר לי, למה אני לא מעורב? איך אתה מעורב? הוא אומר, תשמע, זה דבר שאני... סיפור גדול, אבל אני, זה דבר שאני, אם אתה רוצה, אתה יכול לספר אותו, אולי אחרי מותי יספרו אותו. ואני כמובן רוצה שהוא יספר לי עכשיו, ובאותו שלב אני כבר יודע מי זאת הג'ינג'ית הזאת. ואז אני, ואז מתנהלת שיחה של שני נחשים אחד עם השני, פחות או יותר, שהוא כמובן לא רוצה לספר לי שום דבר, ואני גם לא רוצה, לא יודע מה הוא יודע ומה הוא לא יודע. ואז אני אומר לו, תשמע, אני אספר לך מה אני יודע. היה מקור, והמקור הזה, אני גם לא אומר לו שזה בחורה וכו', ואומר לו באופן כללי, והמקור הזה הוא זה שהעביר את הידיעה, והוא זה שגרם לכל הבלגן, ואחר כך הוא נתפס, והוא אומר לי, אז... ואחר כך הוא נתפס אצל ערפאת, בבירות וכו', ואומר לי, אז בסוף, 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 אתה לא יודע מה החיים שלך. אז אני אומר לו, תשמע, רפי, אני מכיר אותה. אז הוא כאילו נדלק. אז אומר לי, את מי? את הג'ינג'ית, אני מכיר את הג'ינג'ית. ואז הוא בכלל הבין שאני מבין, ואז הוא התחיל לדבר קצת, לא הרבה. ואז הוא אומר לי, אתה יודע למה היא ג'ינג'ית? אני אומר לו, בגלל אבא שלה. ואז הוא אומר לי, אתה יודע מי זה אבא שלה? אמרתי לו. אז הוא אומר לי, אבא שלה היה ראש ממשלת ירדן. טוב, נו, תספר כבר וזה, אני כבר לא זוכר איך היה, אבל הוא נאות לספר. ואז הוא מספר סיפור כזה, במקביל ליצחק סגב. רפי היה ראש מרחב ירושלים של 504. ולמעשה היו לו כמה וכמה אנשים שהיו מאתרים. אחד מהם היה שוטר שעבד במה שנקרא בממשל בבית לחם. ואמר לו, תשמע, יש מישהי שנראית לי מאוד מאוד אטרקטיבית, גש תפגוש אותה. ורפי ניגש, מסתכל, בוחן,
ניגש לאותה ג'ינג'ית, וששמה אמינה דאוד אל מופתי, ויוצר איתה מגע, ומדברים כמה זמן, והוא אומר לה, את ממשפחת מופתי או אל מופתי? והיא מבינה שיש פה בן אדם שמכיר וכו', והוא מבין גם שיש פה מישהי מאוד מאוד אטרקטיבית, מאוד מאוד חכמה, עם שפות, וגם שהולכת ללמוד בחו"ל, שרוצה ללמוד בחו"ל, ומאוד מאוד מעוניינת לעזור, ואז הוא משדך אותה למוסד. למעשה, פחות או יותר באותם זמנים. והוא לא שומע ממנה. בשנת 70, רפי מושאל למוסד, ואחרי זמן מסוים בפריז, הוא למעשה ניגש, והוא זה שמקים את השלוחה בשוויץ, בז'נבה. והוא אומר לו, תשמע, אנחנו צריכים להעביר לך איזשהו מקור, והוא פוגש אותה. פחות או יותר, משהו כמו יוני 1972, כמה חודשים לפני מינכן. ובמאמץ ובאינטנסיביות ובאיטיות, רפי מחדיר אותה למשרדי הליגה הערבית שיושבים בז'נבה. עכשיו, שתי מילים על משרדי הליגה הערבית. כל ארצות ערב יש להם בז'נבה שגרירויות, המצרים יושבים בשגרירות המצרית ובקונסוליה, למעשה הירדנים בשגרירות ובקונסוליה, היחידים שאין להם שגרירות ואין להם קונסוליה ויושבים בליגה הערבית, זה הפלסטינאים. כל ארגוני הטרור יושבים שם והם יודעים שהם גם מוגנים שם. וזה למעשה כן הצרות, והגברת יושבת למעשה בליגה הערבית, ונותנת, איך אמר לי שמולי גורן בזמנו, נותנת מידע שמאוד מאוד משמעותי, מדויק, שמאוד מסייע לפגוע באותם אנשי ספטמבר השחור. לא, היא לא הייתה מזכירה. מה בדיוק היא עשתה? היא קודם כל ישבה בקהילה. הדבר שני, היו לה הרבה מאוד חברים בתוך הליגה הערבית. עכשיו, היא דוקטורה, מאוד מאוד משכילה. והם נמצאים איתה במגע, והיא שומעת ורואה ומכירה. ולמעשה, אם אנחנו מתייחסים ללילמר, תודה רבה. אם אנחנו מתייחסים ללילמר, אז בואו נספר מה קרה בלילמר. בערך ביולי, סליחה, בתחילת יולי, רפי, שהוא המפעיל העיקרי שלה, נוסע לירושלים, אחרי 3 שנים שאין לו חופש, נוסע לירושלים לחודש, ולמעשה מעביר את ההפעלה של אמינה לאדם אחר, אני לא אגיד את שמו, קצין איסוף נהדר, והוא לא בדיוק יודע אנגלית, והיא לא יודעת, היא לא יודעת אנגלית, והוא פחות יודע צרפתית, ולמעשה אמינה פחות או יותר באמצע יולי מעבירה ידיעה שמדליקה את כל המערכת. מה היא אומרת? היא אומרת כך, היא אומרת, שמעתי במשרד ש אלי חסן סלמה, עומד להמריא מביירות לאחת מבירות סקנדינביה, והיא מדייקת, היא אומרת, בתאריך זה וזה, בטיסה זו וזו, בשעה זו וזו וכו'. ואותה ידיעה, שאמורה להיות ידיעה מסוג ג', כי זה בסך הכל שמועה, נכנסת לתוך אותו, אני אקרא לזה, לתוך אותה בריכה, והשם המפורש עולה מתוך אותה בריכה אצל הקמן של קיסר, אחד מקציני המודיעין של קיסריה, והיה שם נתק בין הרישה,
שזה שמעתי במשרד, לבין הסייפה, שזה ידיעה מדהימה. ואז לא מספגים את הידיעה הזאת בצורה נכונה, ולא מצליבים אותה, ולא חוזרים למקור, ומי שנקרא לזה נדלק על אותה ידיעה, זה מייק הררי. והוא אומר לעצמו, אני אצרף לזה שתי פיסות מידע. אחת, יושב מישהו שבקיסריה עוקבים אחריו, ומבינים שהוא ככל הנראה בלדר של ספטמבר השחור. איך הם מבינים את זה? הם מבינים שהאיש הזה הוא בסך הכל פועל ביום, והולך ומסתובב בלילה בכל מיני מקומות מפוקפקים, ואותו אדם, פחות או יותר בזמן, בחודשים האחרונים, היה משהו כמו 11 פעמים בחול, בביירות ובסלובקיה ובחצי עולם, והם מבינים שהוא בלדר, הם עוקבים אחריו, וביום שבת כלשהו, הם מבינים שהוא קונה כרטיס לאוסלו. והם אומרים, הוא בלדר, אלי חסן סלמה, גם הוא נוסע לכיוון, מחברים את שני הדברים, ומייק הררי אומר לעצמו, ואומר לצביקה, תשמע, יש פה הזדמנות. מתוך כוונה של מה? מייק הררי הוא ראש אגף קיסריה. כן, ראש אגף המבצעים של המוסד. ומייק אומר לצביקה, תשמע, יש הזדמנות, תן לי אישור להתחיל להריץ את זה. עכשיו, צביקה נמצא בחול, ואומר לו, תמשיכו, בוא תנסה לראות. מתוך מגמה שמה, שהוא ילך אחרי הבלדר, והבלדר יביא אותו לאלי חסן סלמה. עוד דבר אחד, חשוב מאוד לציין פה, למעשה באותה סביבה של פיסות מידע, אנחנו זוכרים, אמרתי את זה לפני, שלמעשה אלי חסן סלמה מקבלים פה איזשהו תובנה, ידיעות, שהוא מנסה לגייס אנשים, כדי לבצע פיגוע באחד המוסדות הישראלים באחת ממדינות סקנדינביה. ופה זה מאוד מאוד מתלבש. זאת אומרת, מייק הררי נוסע לא רק לחסל את, הוא חושב לא רק לחסל את אלי חסן סלמה, אלא באותה נשימה לסכל. את זה חשוב מאוד להבין. לא. אנחנו כבר מדברים, אנחנו נמצאים כרגע מינכן ספטמבר 72. אותה אמינה דאוד אל מופתי יושבת ומדווחת, וכמובן יש פיסות מידע אחרות, ואחד אחרי השני דופקים פחות או יותר 10 אנשים שידועים, ויש עוד כמה שלא ידועים שדפקו אותם. ולמעשה אמור היה להיות, זה אמור היה להיות, אפשר להגיד, מבצע דובדבן, אפשר להגיד, כי אלי חסן סלמה מבוקש ומאוד מאוד רצו שהוא יצא מביירות. מאוד מאוד חיכו שהוא יצא מביירות. אמרתי. אוקיי, אז למעשה, מאותה נקודה, מייק הררי שולח שני אנשים, באותה טיסה שאמור היה לטוס אליה אלי חסן סלמה. אחד מהאנשים זה דן ארבל. שני אנשים יושבים, אני לא יודע אם אתם מכירים את הטיסה הזאת, שבין ז'נבה לבין אוסלו, סדר גודל של שעה וחצי, מטוס שיש בו פס אחד ו4 מקומות ישיבה משני הצדדים, משהו כמו 100 ומשהו אנשים, פחות או יותר. ושני הלוחמים האלה הולכים במטוס, הלוך וחזור, הלוך וחזור, שיש להם את התמונה של אלי חסן סלמה אצלם ביד, וחושבים לעצמם, אולי הוא עם זקן, בלי זקן, עם פאה, בלי פאה. יורדים מהמטוס, 20 פעמים, יורדים מהמטוס, מייק הררי מחכה להם למטה, אמרו לו, מייק, האדם הזה לא על הטיסה. אמר לו, בסדר, בואו נמשיך. אותו בלדר שטס מז'נבה, מגיע לאוסלו, ואחריו
מנסים וחב למעשה עוקבים ומאבדים אותו. פעם אחת מאבדים אותו באוסלו, ולמעשה לא יודעים איפה הוא נמצא, מנסים לצלצל לבתי מלון וכולי, לא מוצאים אותו. ודן ארבל מצלצל ומבין שאותו בחור יושב וישן במעונות הסטודנטים. ודן נוסע, הוא נמצא שם בצוות החלוץ, אפשר לומר, והוא סוחר מכוניות, יחד עם עוד בן אדם אחד ששמו נחמיה מאירי, ותכף נתייחס אליו. והוא נוסע לאותם מעונות, למעונות, מגיע לחדר של אותו בלדר, ורואה שם פנקס, ספר רכבות פתוח, מסומן עליו ללהמר, ולמעשה הרכבת יוצאת בשעה 11. הוא פחות או יותר מנסה להרים טלפון, לומר שמישהו יעלה על הרכבת וכו', נוסע לרכבת, רואה אותו בדרך, ואז רואה למעשה את אברהם גמר וסילביה רפאל, עומדים אחריו בתור וקונים כרטיסים. כלומר, הם נמצאים עליו. הבלדר מגיע למעשה ברכבת ללילמר, ומאבדים אותו עוד פעם אחת. הם נמצאים בלילמר, לאוסלו. הצוות של המוסד מגיע לאוסלו פחות או יותר ביום חמישי. ביום חמישי אחרי צהריים מאבדים את הבלדר, ונכנסים לנוהל של חיפוש אדם, מה שנקרא, במרחב. מה עושים? יש פקד. לוקחים ומסתובבים בכל המלונות, בכל בתי הקפה, בכל הכיכרות, במשך פחות או יותר 12-13 שעות. ביום שישי, בשעת צהריים, נחמיה מאירי מזהה את אותו בלדר, יושב בבית קפה, יחד עם עוד אדם אחד, ולמעשה רואה את אלי חסן סלמה, יושב איתם ליד השולחן, וקורא לדן ארבל, ואומר לו, תשמע, מצאתי אותו. דן ארבל מגיע ראשון, ואומר לו, את מי? מסתכל, אומר לו, אלי חסן סלמה. דן מסתכל, אומר לו, no way, זה לא הוא. הוא מתעקש. הוא אומר לו, תראה, תוריד זקן, תשים ככה, תשים זה. עוד פעם, דן ארבל מסתכל, אומר לו, לא, זה לא הוא, בטוח זה לא הוא. ונחמיה מאירי, בטוח שזה הוא. אנחנו נמצאים כרגע ביום שישי, פחות או יותר בשעה אחת, מגיעים לשם עוד אנשים, ומזהים, ומנסים לזהות, ו... נחמיה מאירי מנסה לשכנע את כולם שזהו. עכשיו, נלך אחורנית כמה עשרות שנים. מי זה נחמיה מאירי? נחמיה מאירי זה האיש שזיהה את אייכמן. איך אמרה לי מישהי שישבה שם אחת הלוחמות, היא אמרה, תשמע, עם כזה דבר קשה מאוד להתווכח. עכשיו, צריך לזכור שאנחנו לא מדברים פה על איזשהו... זיהוי קטן או משהו כזה. זה אדם שצריכים להרוג אותו. פה, אם יש ספק, אז אין ספק. יש פה בעיה. אבל נחמיה מאירי מאוד מאוד נחוש שזה הוא, ומאותה נקודה מתחילה, נקרא לזה, שרשרת של טעויות שקשה להבין אותה, ולמעשה כך. נחמיה מאירי, פחות או יותר בשעה 4, בעיכוב אחרי אותו אחמד בושיקי למעשה, נוקע את הרגל
קורא איזשהו גיד, כאבים, ומתפנה מלילהמר לאוסלו. ומתחיל מעקב, מעקב רציף, שבתוך אותו מעקב רואים שאותו אלי חסן סלמה נוסע עם אופניים. אותו אלי חסן סלמה, יש לו איזה מישהי בהיריון, שהוא איתה. קצת קשה להבין, למה? ודרך אגב, אלי חסן סלמה כאדם, כבן אדם מאוד מאוד, אני אקרא לזה אקסטרווגנדי, תמיד עם מרצדסים ותמיד עם ככה, ובבהירות שהיה מאוד מאוד קל לזהות איפה הוא נמצא, כי הוא בא עם פמליה של אנשים, וממשיכים בשבת בבוקר, ואותו אלי חסן סלמה בבריכה, למעשה הוא מציל בבריכה, הוא עושה איזשהו עבודה, מציל בבריכה, ומריאן גלדניקוף אומרת, טוב, בוא נראה מי זה הבן אדם, אז היא שמה עליה בגד ים, ושוחה, ושומעת אותו מדברת, אמנם היא לא יודעת נורווגית, אבל היא שומעת אותו מדברת נורווגית. ואברהם גמר, גם הוא, ראש מחלקת המבצעים של קיסריה, אומר, טוב, לא, מה שנקרא, גם אני איזה, אז הוא לוקח, שם עליו בגד, כלומר, שם עם בגד ים, ויושב ושומע אותו גם כן מדבר עם מישהו אחר, נורווגית, הוא לא יודע נורווגית, אבל הוא מדבר גם עם מישהו אחר. דבר חשוב שכדאי לציין אותו, באותו זמן שהם רואים את הבלדר ואת אלי חסן סלמה בבית הקפה, יש איזושהי העברה של, נקרא לזה מעטפה, בין שני הצדדים. בערך פחות או יותר בשעה 6, משהו כזה, 6-7, הם נדרכים, אותו אחמד בושיקי למעשה ורעייתו, נוסעים לסרט. הם כבר מציבים מערבים בכל מקום, יודעים פחות או יותר איפה תהיה נקודת ה-X, נקודת ההתנקשות. השניים הולכים לסרט, חוזרים מהסרט עם אוטובוס, יורדים מהאוטובוס, מגיעים שני אנשים ומרוקנים עליו מחסנית של כדורים, לעיני אשתו. יום למחרת, או באותו יום כבר מתחיל להשתבש, הכל מתחיל להשתבש. רגע, באותו יום הרבי, הסיפור של הרבי? עוד לא, חכה. אנחנו תכף ניכנס לסיפור של הרבי. זה לא יום אחרי, הרבי זה... לא, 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 אני אומר, לא, לא, באותו יום מתחיל להשתבש. רגע, שנייה. כך. אבל לא רצו את בושיקי, כן? אוקיי. כך. במוסד מקבלים, במטה המוסד מתקבלת ידיעה שמעביר אותה מייק, ומייק מעביר בדרך כלל ידיעות מאוד מאוד קצרות, שאומרות כזה דבר, השם של אותו בן אדם, ולמטה כתוב הנל זל. מאוד מבסוטים, ודקות אחר כך מתקבלת פיסת מידע מלוחם של קיסריה, שיושב בבירות, ופיסת המידע אומרת כך, ראיתי את אלי חסן סלמה בבירות בשעה 12 בצהריים. ואנשי המבצע, כלומר, סגנו של מייק נמצא במטה, ואיתו עוד בן אדם, איתו עוד כמה אנשים, ו... על מה מדבר? הרגע הרגנו אותו. ואז הסגן אומר לאחד האנשים שם, תשמע, מדובר בלוחם שלנו, זה לא איש אידיוט, בוא נבדוק. אמר לו, גש לספר, ל-ABC זה נקרא, זה ספר הטיסות והרכבות,
הוא אומר, תבדוק את הדבר הבא. אלי חסן סלמה, בשעה 12, רוצה להגיע אלינו ולשים את הראש שנראה בו בלילמר. תבדוק אם הוא יכול להגיע. האיש הזה הולך, מנסה לבדוק, בודק, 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 אומר לו, אין צ'אנס, אין צ'אנס, הוא לא יכול להגיע לשם בשעה הזה. ואז אומרים, אוקיי, יש בעיה. הדבר שני, שזה סיפור נלווה, שהוא אחד הדברים המעניינים, אני משוחח עם כמה אנשים, ואחד האנשים הכי הכי אמינים עליי, באמת אחד האנשים הכי אמינים עליי, אומר לי, תשמע, אני עבדתי עם מייק בצורה מאוד מאוד אדוקה, ומייק סיפר לי שבאותו יום, במוצאי שבת, הוא קיבל מידע שזה לא האיש, והוא כבר לא יכול היה לגשת לצוות. כלומר, הוא כבר לא יכול היה לעשות שום דבר, לא היה לו שום קשר עם הצוות. ואני אומר לעצמי, אני צריך לאושש את הדבר הזה, ומנסה במשך זמן רב, ולא מצליח לאושש את אותו סיפור, שהוא סיפור מצמרר. ולמעשה במשך משהו כמו שנה ומשהו, ואני מדבר ומנסה, וזה מישהו מאוד מאוד בכיר, אומר לי, מה אתה מדבר עם הבן אדם הזה, עזוב, הוא לא יודע מה החיים שלו, וזה וזה. ואני מאוד מאוד שקי, ואני לא רוצה לפרסם שום דבר כזה. ואז אני כבר הקדמתי כמובן, יושב עם אותו אחד שיושב במטה ומספר לו את הסיפור הזה, ואומר לי, הסיפור הזה נכון. אני הייתי במטה, אני זה שישבתי וניסיתי לבדוק זה. אנחנו קיבלנו את המידע, ואז אנחנו הבנו שהמידע הזה לא נכון. זאת אומרת, היה איזשהו שיבוש מסוים, זה לא שמייק ישב וראה את ה... ושנקרא, ויכול היה לגשת. אני מניח שזה הסיפור הנכון של אותו אדם שהיה במטה. זאת אומרת, כי הוא זוכר שמייק העביר את הידיעה, ואז הם הבינו שיש איזושהי בעיה. עכשיו, באותו נקרא לזה, באותו סלט, אני אקרא לזה, במוצאי שבת, סליחה, אולי אפילו יום ראשון בבוקר, מתקשר קצין המודיעין של קיסריה לאחד מהאנשים של זירת הטרור, שהיה אחראי על יעדים, ואומר לו, תשמע, אנחנו הורדנו את אלי חסן... כן, כן, באמן, בזירת טרור, באגף מודיעין, באגף מחקר, ואומר לו, תשמע, הורדנו את אלי חסן סלמה, והוא אומר לו, לא יכול להיות, הוא בבירות. ואותו אדם אומר שהוא יושב בישיבת הבוקר, ובישיבת הבוקר ראש הזירה מספר שהורידו את אלי חסן סלמה, והוא אומר להם, רבותיי, זה לא נכון, אני יודע שזה לא נכון, תשכחו מזה. אוקיי, איך מתחילים להשתבש הדברים? זמן קצר מאוד אחרי ההתנגשות, הנורווגים, משטרת נורווגיה, מקימה מחסומים. עכשיו, ללילמר, כדי להגיע מלילמר לאוסלו, אפשר לצאת בשתי דרכים. אפשר לצאת דרומה, אפשר לצאת צפונה. רגע, אני בכלל לא זזתי עם ה... אוקיי. אפשר לצאת דרומה, אפשר לצאת צפונה. דרך אגב, זה הסיפור על אותה אמינה אל מופתי, שבסופו של דבר החליפו אותה עבור שני מחבלים עם דם על הידיים. אני אתייחס לזה אחר כך. אפשר לצאת מאוסלו בשתי דרכים. למעשה, סילביה רפאל, שהיא, נקרא לזה, מאוד מאוד פעילה, היא נוהגת באחד מהרכבים עם שלושה אנשים יחד איתה, והיא מחליטה שבמקום לצאת דרומה, היא תצא צפונה, ותבוא ללילמר מצפון ותעקוף את זה. אבל מה, הנורווגים הציבו מחסומים גם שם, והיא עושה סיבוב ענק ומגיעה ומבוהלת. כלומר, עוברת המחסום, יש מחסום, משטרה, היא עוברת אותו, די מבוהלת, ואדם אחד בתוך במחסום קולט שהיא נבהלה, רושם את המספר של הרכב. במקביל הם רושמים את כל מספרי הרכבים עם לוחיות זיהוי זרות. כלומר, לוחיות זיהוי של חברות השכרה.
ובבוקר יש שתי דירות שבאחת הדירות אברהם גמר וסילבר רפאל נמצאים בדירת מסתור, דן ארבל ומריאן גלדניקוף הם שני אנשים שאמורים להחזיר את הרכבים שלהם, את הרכב שלהם, ומחליטים משום מה, שזה גם כן אחד הדברים השטותיים שעשו, שהם יחזירו את הרכבים לחברות ההשכרה. וכיוון שחברות ההשכרה סגורות ביום ראשון, אז הם מחזירים את הרכבים לשדה התעופה. אבל מה? בכל חדשות הרדיו, משעה 6 בבוקר, מודיעים על לוחיות הזיהוי של אותם, שמחפשים את אותם רכבים, לוחיות זיהוי, ואחד השוטרים, אחד השוטרים, רואה את מריאן גלדניקוף ליד רכב, ושואל אותה מה היא עושה פה, אז היא אומרת, אני מחכה פשוט למישהו שהוא בדיוק מחזיר את הרכב, את המכונית, ודן ארבל שנכנס לאותו חברת השכרת רכב בשדה התעופה, אותו פקיד שאמור לקבל את הרכב, מבין שיושב מולו רוצח, והוא יודע את מספר, המכונית, ולמעשה השוטר שם על שניהם יד. עוצרים את שניהם. זמן לא רב אחר כך, עוצרים את אברהם גמר ואת סילביה רפאל, כשהם מנסים, בדיוק מנסים לצאת מאותה דירת מסתור, וצביקה שטיינברג, שהוא איש הלוגיסטיקה, ומיכאל דורף, שנמצאים אצל יגאל אייל, שהוא קצין הביטחון של השגרירות, נעצרים בלילה לאחר מכן. עכשיו... בדירה של אייל. עכשיו, רק אני חוזר טיפה אחורנית, ביום ראשון, בשעה 10, בקפה באוסלו, אמורים להיפגש צביקה זמיר, מייק הררי, צביקה שטיינברג ואחד המחסלים. ואמורים לחכות לאברהם גמר. סדר גודל של 10 דקות מחכים, מייק אומר, אין מצב שגמר מאחר, קרה משהו. מבקש מצביקה שטיינברג ואחד המחסלים, אומרו להם, תגשו, תסתכלו מה קורה ליד הדירה. הם נוסעים, רואים שתי מכוניות משטרה על המדרכה, מבינים שקרה משהו, ואז צביקה אומר למחסל שהוא הנוהג ברכב, תסתובב, בוא נברח מפה, הוא יש לו דם קר זורק בעורקיו, הוא עושה סיבוב, חוזר, רוצה להסתכל עוד פעם אחת מה קורה, נכנס, מה שנקרא חוזרים, אומרים לו מייק תשמע, כנראה שקרה משהו, מייק מבקש מצביקה לעוף מהמקום, אותו אחד האנשים, אחד היורים, עף מהמקום, צביקה שואל אותו מה קורה, מה איתי, הוא אומר לו תשמע, גש, תשען אצל יגאל אייל, ויגיעו להחליף אותך. כי יש עוד אנשים בשטח, אולי אתה צריך לתת להם כסף, אתה צריך לתת להם לתמוך בהם וכו', תשאל אצל יגאל אייל. ולמעשה בערב נכנסים לתוך הדירה ותופסים את יגאל אייל, את צביקה ואת מיכאל דורף, ועוצרים גם אותם. כאשר כדאי לזכור שבשבת, באותה שבת, צביקה זמיר מגיע לאוסלו, אבל לא יכול להגיע ללילהמר. אז הוא גם הוא ישן אצל יגאל אייל, יום לפני כן. זאת אומרת, היה קרום קטן מאוד בשביל שיתפסו גם אותו. אף אחד מהם לא עקב אחרי הטלוויזיה רדיו? אני לא שאלתי את השאלה הזאת, אז אני לא יודע להשיב. ממש לא יודע להשיב. טלוויזיה, לא, אין מה. כי אני אגיד לכם למה. ההתנגשות הייתה ביום שבת, במוצאי שבת ב-10 בלילה. אני בכלל לא בטוח שהופיע משהו בעיתון
יום למחרת, אם הופיע משהו, או אני יודע שהופיע, הופיע שככל הנראה מישהו נרצח בלילהמר, אבל ככל הנראה עסקת סמים או משהו כזה, וככה הנורווגים התייחסו לזה פחות או יותר. אז זה הסיפור פחות או יותר של תפיסת האנשים, ו... אוקיי, למעשה, אם אני מסתכל, מה קרה מאז? בסוף התהליך אני אקרא לזה. אני כבר יודע שיש את הבחור, את המרגלת, אני מבין שהייתה חקירה, אבל אני לא יודע מה מהות החקירה, אם היא נגמרה, אם היא לא נגמרה, היא הייתה בעייתית החקירה וכו'. ואני באותה פגישה עם יריב גרשוני, הוא אומר לי, תשמע, מייק עשה שתי טעויות בחיים שלו. אומר, מה הטעויות? שני דברים. הוא אומר, תראה, אחד, הוא לקח על עצמו איזה, בתוך אותו, בתוך קבוצ, אותה קבוצת, אני אקרא לזה מבצעים, הוא לקח על עצמו מבצע שלמעשה קיסריה לא עשתה אותו, וזה בסדר, אין שום בעיה עם זה. והדבר השני, הוא היה זה שחקר את לילהמר. ואז אני אומר לו, מה? כלומר, אני די נדהמתי, כי אחד הדברים שאני בכלל לא שאלתי את צביקה בזמנו שישבתי, זה מי היה זה שחקר. כלומר, זה היה נראה לי כאילו לא הגיוני. ואז אני אומר לו, אתה בטוח שהוא זה שחקר? אז הוא אומר לי, כן. מה קרה? הרי הוא זה שחתום על דוח החקירה של לילהמר. עכשיו, אני מסתכל על זה באופן כללי. מה קרה? חקרו. איך חקרו? למעשה, ביקשו מכל האנשים שהיו באותו מקום, כלומר, כל האנשים פחות שישה, לספר מה קרה, לכתוב מה קרה, לכתוב דוח מה קרה. שישה אנשים לא דיברו, לא אמרו שום דבר. עכשיו, מי אלה האנשים? אברהם גמר, שאומר, זה לא הוא, יודע שזה לא הוא. אברהם גמר שאומר, ביקשו מאיתנו בניגוד לפעמים קודמות להחזיר את הרכבים לשדה התעופה. סילביה שאומרת, זה לא האיש. דן ארבל אומר, זה במפורש לא הבן אדם. ומריאן גלדניקוף, כלומר, ארבעה אנשים, למעשה אף אחד מהם לא בא ושם, באותו זמן שהייתה החקירה, ושם ואמר, זה לא הבן אדם. אז זה אחד הדברים. הדבר השני, ופה חשוב לומר משהו על מייק. מדובר פה באחד האנשי המבצעים הכי חשדנים, הכי מקצועיים שיש. איך קרה דבר כזה? וזה קשור אך ורק לדבר אחד, לעניות דעתי. מייק לא ניגש שם רק כדי להרוג את חסן סלמה. מייק ניגש לשם כדי לסכל פיגוע. עכשיו בוא נבדוק מנקודת מבטו של מייק, מה קרה שם. יש אדם שרודפים אחריו שהוא אמור להוביל לאלי חסן סלמה, אותו בלדר. באותה נקודה שרואים אותו, רואים את החלפת המעטפה. מה מייק אומר לעצמו? אני תשעה חודשים רוצה איך אני אקרא לזה? שהשבלול הזה יצא מהקונחייה, שאלי חסן סלמה יצא מבירות. יש לי פה הזדמנות אחת בלבד לחסל אותו. הובילו אותי אליו, והוא מבין דבר נוסף, שזה הכי חשוב. מאותה נקודה שאלי חסן סלמה הגיע ונתן לבלדר את המידע, או שנתן לבלדר את המידע שהוא יפעיל את הרדום או משהו כזה, אין לו מה לעשות שם. אין לו מה לעשות שם על אלי חסן סלמה. זאת אומרת, הוא יכול להיעלם לו בעוד שעתיים. אין לו בעיה לחזור לברות עוד שעתיים. ולכן נמצא מייק במרוץ, אני אקרא לזה, ולכן כל הסיפור של הדחיפות, ולכן לעניות דעתי כל הסיפור של לא להסתכל איך זה קרה, שאנחנו עושים כמובן. אני אמרתי את שלי, אני לדעתי זה הדבר, אני דבר אחד מחבב, אני מחבב את פיסות המידע, ואם יש לי איזשהו משהו שאני יכול לומר, אז אני אומר אותו, זה הכל. אתה מפרש את זה, מה זה פיסות המידע? אתה מפרש. אתה מפרש את מייק.
היא כשהוא חשדן, והוא. אני מסתכל על המקרה הזה, ורואה שהוא לא בא במקצוע. כל מה שהוא עושה מראה שהוא קשד. אין קשד. זה קורה, זה קורה. קשד פעם אחת. לא אצל אורי מילשטיין. האיש לא בא במקצוע. האיש, אוקיי, אני... מה אני? אתה גם חשדן. לא, אני לא חשדן, אני לא מקבל מראש. צריך להוכיח לי שזה נכון. שאלה אינפורמטיבית. רגע, חכה, אבל הוא קודם כל... דרך אגב, אורי, אתה מצליח לזהות את האיש הימני בתמונה? אם אתה מצליח לזהות אותו, אני אתן לך מה שאתה רוצה. זה איני אבאדי. מי? איני אבאדי. אני יכול לזהות. לא, בסדר, תשמע. יש פה אחד שעבד איתו, איפה אתה? יש לנו אחד, אריה. אולי תספר גם אתה משהו, אבאדי. אני מקשיב, אני לא מקבל... הרבה דברים, כי נראה לי שזה חבורה של מטומטמים, אתה מדבר פה על חבורה שהם... וככה נראה. לא, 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 עזבו, מדובר פה... אני בא מהמקום, לא של נוסל, במקום אחר, וזה פשוט לא נכנס לי, אתה מדבר, ואני מנסה לחבר את הפאזלים, וזה לא מתקבל, מה שאתה אומר. או חבורה של מטומטמים, או שמשהו פה לא בסדר. אוקיי. אני עשיתי דברים איומים בחיי, אבל דבר כזה... אוקיי. אוקיי. אולי זה ישתנו דברים. אוקיי. טוב, אני אתייחס רק דבר אחד. כן, רק לזה אני אתייחס. עכשיו בוא נסתכל אחורנית, ואני אומר שהיה פה, נקרא לזה, מזל גדול מאוד, שגולדה השאירה את צביקה זמיר בתפקידו. מזל שהוא ניצל לך מתפיסה. זה ברור, אבל השאירה את... למה? עכשיו, בוא נראה, בוא נבדוק... רגע, שאלה. למה ראש המוסד נמצא בנורווגיה? כל פעולה הוא בא למקום. צביקה רצה, צביקה בחלק ניכר מהפעולות רצה להיות בשטח, לא כדי, לא בגלל שהוא לא סומך, אלא... לא, הוא סיפר על זה שפעמיים הוא ברח משדה הקרב. עזוב את זה, אני לא מתייחס לזה, כי זה לא, אני לא יודע ואני לא מכיר, ואני רק יודע דבר אחד. אני רק יודע דבר אחד. אני יכול להגיד רק דבר אחד בריש גלי. צביקה, מעולם, לי, לא שיקר. הוא לא רצה לדבר, הוא יכול היה להגיד לי אני לא רוצה לענות, הוא יכול היה לזרוק אותי מכל המדרגות, אבל הוא מעולם לא שיקר. עכשיו, אני אתייחס רק לסוף הדברים. למעשה הגעתי לצביקה אחרי כל הסיפור. וכמו שהיה לי לא נעים בהתחלה, באותה חנוכה, גם ישבתי וברחל, מה שנקרא, בתחילו אורחים, שאלתי את השאלה הבאה. אני יודע שהייתה בחורה, אני יודע שהעבירה מידע. המידע שהעבירה היה נכון. הבעיה לא הייתה איתה. הבעיה לא הייתה שהמידע היה משובש. היו כל מיני פרסומים שכאילו היה מקור והמקור התאה אותנו וזה. זה לא נכון. הבחורה העבירה מידע כמו שהיא העבירה אותו, בצורה... בצורה אמיתית. תכף אני אתייחס אליה, למין אין מוד. כן, חכה שנייה. אוקיי. ואז אני שואל אותו, תגיד לי, נקרא עם השנים וזה, זה... היה נכון לתת למייק לחקור את האירוע? אז הוא כמובן שתק. והדבר השני ששאלתי אותו, תגיד לי, היום, אתה יודע מה קרה שם? אז הוא אומר לי, היום אני חושב שאני יודע מה קרה שם בלירמר. זהו, זה פחות או יותר הסיפור. רגע, אני אסיים רק זה. תראו, בוא נסתכל על מה קרה מאותו נקודה. למעשה יש פה את אגף המודיעין, שיש לו איש, באמת, אני אקרא לזה, רב קישורים, שזה אלי זעירה, שהוא בא ונותן הערכה מסוימת במאי, שלא תהיה מלחמה, ואכן אין מלחמה. ולמעשה יש לו המון מידע שהוא מקבל במהלך הזמן, שאנחנו מתקרבים למלחמת יום כיפור, ובנקודת זמן מסוימת, אותם אנשים שהם עוזריו של אלי זעירה, מבטלים כמעט כל ידיעה שמביאים קציני איסוף של המוסד.
עד שבנקודת זמן מסוימת, אומרים, תשמעו, אנחנו רוצים שיגיע אלינו, מי זה היה שם ראש אגף המחקר של מצרים? ביונה בנדמן. ויונה בנדמן מגיע לחול, מגיע למסעף בחול, ויושבים איתו ראשי השלוחות, ואומרים לו, תשמע, זה הסיפור של כאן, וזה הסיפור כאן, וזה הסיפור כאן, והוא מבטל אותם אחד... אתה אומר חול זה לונדון. לא, אני לא אומר לונדון. זה... אני אומר לונדון. לא, אתה טועה, זה לא לונדון. אני דיברתי עם אחד שדיבר איתו עם בנדמן, והוא מלונדון. יכול להיות, אבל... בלונדון, לא, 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 אני מדבר איתך על המסעף. כל אופן היה בלונדון שבוע לפני המסעות יפה עוברים, וניסה לשכנע את החבר'ה בלונדון. שלא תהיה מלחמה, והם אמרו לא תהיה מלחמה. אז אוקיי, אני לא אתייחס ללונדון. אני לא אתייחס ללונדון, אני אתייחס למסעף עצמו. יושבים שם ראשי שלוחות ויושבים על קציני איסוף, והוא מבטל ומבטל ומבטל ומבטל, עד שאחד מהאנשים יוצא 504, אומר לו, תגיד לי, ואם זה באמת, ואם באמת אנחנו צודקים, אני מבין, אתה מבטל, אם באמת אנחנו צודקים, אז בנדמן אומר לו, אם אני טועה, אני הולך להיות אינסטלטור. פחות יותר. אינסטלטור. פחות יותר. זה הסיפור. עכשיו, בוא נסתכל על, על, על הסיפור מנקודת מבט, אני אקרא לזה של טרייד-אוף. למעשה, אז נושא, אלי זעירה נותן מידע, וצודק בהערכה שלו. באותו במאי, ומתקבלות אחור, ומתקבלות פיסות מידע וכו' וכו', ומבטלים, מבטלים אותם. מי חשב? רגע, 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 רגע. חכה, חכה שנייה, חכה, חכה שנייה. חכה שנייה. אני אתייחס גם לזה אם אתה רוצה, אבל, וזה לא נכון. אבל, אוקיי. הוא לא סוכן כפול. לא, הוא לא סוכן כפול. הוא נותן מידע ליותר מ... יותר מה שנקרא ממקור אחד, וידעו את זה, נקודה. שהוא נותן מידע לעוד מקום. נתן לאנגליה מידע, והאנגלים העבירו את המידע עם השם שלו לארצות הברית. ואנחנו כל הזמן דיברנו, האם נעביר את המידע לארצות הברית, אז פתאום ידעו שיש ברוחנה שם, שהם כבר ידעו מהאנגלים. אוקיי, עכשיו, רגע, אני רוצה להתייחס. עכשיו, רגע. רגע, אוקיי. עכשיו, ואז קורה דבר כזה. למעשה, יש לך נקודה מסוימת שבו ארגון כושל ברמת המודיעין שלו. זה לא ברמת ברמת הערכה שלו. יושב לך, אנחנו מדברים פחות או יותר על 21 ביולי, פחות או יותר חודשיים לפני מלחמת יום כיפור, חודשיים וקצת לפני מלחמת יום כיפור. ולא רק שכשל בזה, אלא בדבר מאוד מאוד פשוט. מה זה פשוט? כלומר, מידע שאתה מקבל, ואתה לא מעריך אותו כמו שצריך, ואתה גורם לכזה פלופ. מה? הרבה פיסות מידע. עכשיו, ואז למעשה אנחנו נמצאים במצב שבו, אם אנחנו מדברים על זה שיש איזשהו איזון, אני אקרא לזה, בין אותו מערך לאומי לבין מידע שמביאים לו ומידע מצוין שמביאים לו, אפשר להבין למה שמו משקל מאוד מאוד גבוה לדבריו של אלי, זעירה, ופחות לאותם, אני אקרא לזה, לאותו ערך מוחלט של מידע שהוא עבר מהמוסד. ולמזלנו, אותה ידיעה שאחר כך הייתה, שהיא באמת המשמעותית ביותר, של, שהייתה ידיעה ש, אני אקרא לזה, שגרמה לנו לא לצאת לאיזשהו הימור, אני אקרא לזה, בהימור של צליחה, כאשר היינו במצב, אני אקרא לזה, יחסי כוחות מאוד מאוד גרוע לרעתנו, ולחכות למצרים שיגיעו, זאת הידיעה שאני אקרא לזה, עשתה איזשהו, אני אקרא לזה, תיקון באותו פלופ שאפשר להגיד מלחמת יום כיפור. זהו, פחות או יותר. רגע, קודם כל, יש כל הסיפור שהרעתי לו, זה, תראה, אני אגיד לך משהו. מידע אחר. לא, מידע אחר. אני... מידע בדיוק מה הולכים המצרים לעשות. אז זה מידע, זה משהו שאני... זה אני יכול לומר, זה משהו שאני העברתי לערוץ אחד. מה אתה עשית?
אני עברתי את המידע הזה לערוץ אחד. זאת הכתבה. ערוץ אחד. לא, באותו סיפור של מייק, של בוקר יום כיפור, אני ישבתי באותו מקום, ושמייק סיפר, זה היה נדיר שמייק מדבר, ואז אמרתי לעצמי, טוב, צריך להעביר את זה, זה דבר שכדאי להעביר אותו. האמת היא שחיכיתי איתו זמן מסוים, כי ביקשו ממני לחכות עם זה, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אני מוכן, אני אתן את הדבר הזה, נתתי אותו לערוץ אחד, מי שהשריט את זה זה דוקטור חרובי, אלדד חרובי, וזה היה נראה לי פשוט זועק לשמיים לשמוע, מה שנקרא, לספר את הסיפור הזה, וזהו זה. הסיפור של בוקר יום כיפור אתה מדבר, נכון? הכלים החקלאיים. התיק החקלאי, כן. שזה פה, אוקיי, זה, נתייחס לזה בפעם אחרת. טוב שמייק וצביקה זמיר נשארו, כי הם אלה שכאילו הצילו אותנו ביום הכיפור. לא, לא מייק, מייק לא, אבל צביקה... צביקה... הוא הציל אותנו ביום הכיפור. הידיעה הזאת... הוא לא הביא את הידיעה. מה-12 לחוד? עזוב את מרואן, עזוב את מרואן. אני בכלל לא מדבר על הידיעה על זה. אני מדבר על הידיעה של ה-12 בחודש. לא על הידיעה הזאת. עכשיו, אם אתה רוצה להתייחס למרואן, נראה לי די ברור שמרואן נתן את כל המידע שהוא ידע בכל נקודת זמן שהיא. אני אומר שצביקה ב-12 בחודש הביא את המידע שהולכת להיות סליחה. לא, הולכת להיות... כן, שהולכת להיות סליחה נוספת. לא, שהמצרים ככל הנראה מתכוונים... כן. אבל מה זה צביקה הביא את המידע? במוסד היה מישהו שצביקה לא הביא שום דבר. דוב, אבל לא, אני אגיד לך, לא, רגע. אתה טועה. אתה טועה ואני אגיד לך איפה אתה טועה. איפה? אני אגיד לך איפה אתה טועה. הדבר הראשון הוא, אני אתחיל איתו, ולצערנו זה קרה, זה האדם שמבין חלק גדול מהאנשים לא הבינו למעשה לעומק את הדוקטרינה הסובייטית. הבעיה הגדולה, אחת הבעיות הייתה בצפון, שמי שלא הבין מהי הדוקטרינה הסובייטית לקרב הבקעה, היה קצין אגם של פיקוד צפון, שהדוקטרינה הסובייטית אומרת דבר מאוד פשוט. אנחנו תוקפים לכל אורך הקו, ואת העתודה שלנו אנחנו מבינים למקום שיש פריצה, ולא לשום... דוקטרינה אוניברסלית. אני לא יודע, אני יודע, רגע, זה אחד. הדבר השני, ברמה של צביקה... את המצב שלו, לא להיות מצב שבו אתה לוקח את העתודה שלך ושם אותה במקום מסוים ולא במקום אחר. למה הוא עשה את זה? אני, פחות מה שאני קורא מוועדת הגרנט, הם יושבים ושואלים אותו. את אותו דבר. והוא לא, לא, כי למעשה הוא לא הפנים. לא, את... כי על החרמונית היה סגן ראש אמן של פיקוד צפון. והם מהחרמונית ראו שהולכים לתקוף מהגזרה הזאת של עמק הבכא. והם דיווחו שהולך להיות כוח גדול. ואז כשהם דיווחו, אז הוא... אפשר להגיד, העביר את חטיבת שבע כדי לבלום את זה. אז רגע, אני אתייחס לזה, אני קודם כל אתייחס לזה, כי אני מכיר את הבן אדם. זה העובדה שהייתה. האדם... לא. רגע, שנייה. יש פה טעות, יש פה טעות קולוסלית. אחד, מי שהיה שם בתוך, בחרמונית, מה שנקרא, ליד החרמונית, זה למעשה סגן... קצין המודיעין של חטיבה 820, חטיבה המרחבית 820, שמו אשר סדן, לימים תת אלוף אשר סדן. זה אחד. הוא זה שהעביר. הוא זה שלמעשה ישב שם במשך כמה ימים ודיווח כל הזמן
והבין את זה. זה לא סגן ראש אמ"ן, זה סגן... לא סגן ראש אמ"ן, אמרתי. סגן, סגן... סגן קצין המודיעין. סגן קצין המודיעין. של חטיבה 820, חטיבה מרחבית 820, זה הסיפור. עכשיו, זה לא... לא, בסדר, לא, אוקיי, זה אחד. הדבר השני... כן, עכשיו, דבר שני, הסיפור של צביקה. ולמה היה זה? כי צביקה היה ראש מחלקת הדרכה, אגף הדרכה. אוקיי. וכל הסיפור של, אני אקרא לזה, הדוקטרינה הסובייטית, שמה שאומרים, כדי להיות מצב שבו אנחנו הולכים למה שנקרא, לתוך, מביאים את הטנקים, אנחנו קודם כל תופסים עם הקומנדו שלנו את אני אקרא לזה, את השטחים השולטים. וכאשר הידיעה שאותו קצין העביר, הייתה שיש איזושהי כוונה לשלוח את הקומנדו, מתוך זה צביקה גזר, שאם הם הולכים לשלוח את הקומנדו, סביר להניח שהם ישלחו, שזה מבוא לקראת שליחת הדיוויזיות, דיוויזיות השריון, ועשה את הגזירה לאחור של זה, באותו דקה שבו היה דיון, האם לקחת את הצ'אנס ולקחת את הסיכון, וללכת לצליחה כאשר אנחנו מהמרים. ובאותו שנייה שצביקה בא ונתן את המידע הזה, שהוא פרש אותו, היה, דדו אמר, אוקיי, אנחנו הבנו את הסיפור, אנחנו מחכים יום-יומיים, מתארגנים ומחכים להם. וזה הסיפור. אתה בא ותודה שכל מה שהיה לנו מידע, שהולכים לשלוח איזה כוח קומנדו. קומנדו, בדיוק. ולא שהולכים לשלוח. זה הסיפור, ולכן זה... אני יודע, כי אני... אתה יכול להגיד מה המקום שלך? אני מתיר ספק בכל דבר. מאוד פשוט. לא, מאוד פשוט. זה לא... ברור שמצביקה, אבל לא צריך יותר מזה, אבל. ודאי שצריך, כי צביקה יש לו עניין, אפשר להגיד לפאר ולהגיד את עצמו. ממש לא. אני צריך... אני לא ראיתי מעולם, אני לא ראיתי... אני אומר עוד פעם אחת. עזוב, זה עניינים פסיכולוגיים. עזוב, בסדר, אבל תצליב את המידע הזה, תבדוק את המידע. המקום שלך הוא מבעל הסוס. זאת אומרת, אדם... אבל זה דברים ש... שהוא זה שהציל את המסור. לא, בכלל לא. אתה שמעת... אתה שמעת פעם את זה, אתה שמעת את פעם את זה מצביקה? בחיים לא. אני... לא, אבל אני... אני מדבר על המידע, איזה מידע הוא עבר בתוך אותה פיסת מידע. המידע שהוא עבר בתוך אותה פיסת מידע היה מאוד, מאוד קטן, מאוד זעיר. הוא בא ואומר, קיבלתי מידע כזה. לא, המידע לא היה... אני אומר עוד פעם אחת, המידע... תסתכל בדוח ועדת אגרנט, אין פה שום איזה סיפור. המידע לא היה בכלל שהדיוויזיות עומדות לצלוח. לא. המידע היה קטן וזעיר של מעשה... זה מה שצביקה. לא, לא רק צביקה. צביקה אישש את זה. אני אומר עוד פעם אחת, אני קראתי את זה כמו כל בן אדם. מה שנקרא, כפאבליק דומיין. המידע לא היה... כשהדיוויזיות הולכות לצלוח, המידע היה זעיר, וממנו נגזר שככל הנראה, הדיוויזיות הולכות לצלוח. ואז מה שעשו, עצרו את הדיון, אמרו בוא נחכה. אני יודע בוא נחכה. זה הצופה שנרדם במקומות אחרים, שהמידע היה שדיוויזיות הולכות לעבור. אפשר... לא מישהו שפרש את זה. אני אומר אותו אחת, המידע היה זעיר, אבל בסדר, זה לא הדיון שלנו, זה דיון אחר. הדיון שלנו הוא... אתה אמרת שמזל לעם ישראל שצביקה לא התפטר, זו פרשנות, שלא התפטר. אני אומר, אני חושב שאם היה אדם אחר, שפחות מכיר את הדוקטרינה הסובייטית, פחות מכיר את המטריה, היה מתייחס לאותה... לא, זה דוקטרינה אוניברסלית, תוקף בקו רחב, זה אחד, זה אחד. זה אחד, אני מדבר... דרך אגב, הסיפור היה שמתכוונים לשלוח קומנדו. בכלל לא היה ששלחו קומנדו. מתכוונים לשלוח קומנדו למעברים. ומזה נגזר הכל, זה הסיפור. זה מזה נגזר הסיפור. אבל לגבי הפריצה בנקודת צרה לתקיפה לרוחב, ופריצה בנקודת צרה, אתה מזהר, זה דוקטרינה אוניברסלית. רק בצהל היא לא קיימת. אתה מסכים איתי שפה לא היה צריך... ההבקעה השנייה, יש כבר ההבקעה
בגולה, אני אומר עוד פעם אחת, הידע שלי הוא מאוד מאוד קטן וצר, אבל אני אומר עוד פעם אחת, אתה מסכים איתי שבו, פה, באותו סיפור של ההבקעה, לא היה צריך לחשוב בכלל, לא, רגע, רגע, שנייה, רגע, רגע. אני גם זה, גם אני מדבר על זה. אני אומר, אין פה שום סיפור בכלל של שני מאמצים. יש פה סיפור של תקיפה בחזית רחבה, זה הכל. זה הסיפור, ולא להיות מצב, ולא במצב שבו שלחת האוגדה שלמה, שלחת את העתודה, אני אקרא לזה, היחידה שיש לך לצפון. זה ביקור... ונמצא לך מצב שבו יש אחד, יחס של אחד וחצי בין הצפון לבין חצי בזה. זה ביקור שמשך, ואורי שמחוני התגונן מפניו ככל יכולתו, לא בדיוק שקרו אותו. יכול להיות, אוקיי. אוקיי. העניין הזה של השיטה הסובייטית ולא סובייטית, כי צביקה היה, אני יודע, ראש המהד, זה דבר שולי שבשולי. טוב. אני חוזר לאריה. אריה ידידי, לא רק ידידי, הוא כבר היה ציפר בקורס, אריה היה ביחידה, לפחות אפשר להגיד מי פיקד על היחידה. שמה לי? להגיד להם מי פיקד על היחידה. אני לא מאוד לא... אני יכול לספר להם מי פיקד על היחידה שאתה היית? זה כולם יודעים. מאיר דגן. אוקיי. אז להניח שמאיר דגן היה מפקד גם כן איזושהי יחידה, והנה יש לנו פה נציג של היחידה. רימון. והנה יש לנו אחד, שומע, אני כבר שמעתי מזמן, כי אני כבר פרסמתי, מה שנועם הישב סיפר, אני כבר פרסמתי בתור, מה פרסמתי? במאמרים, נכון? אתה מדבר על הכתבה לפני ש... לפני הספר? כן, במעריב. כן. כן. מה שסיפרת על המוסד זה מראה קבוצה של מטומטמים. כמו שאומר אריה, זה ממש דבר לא יאומן. עכשיו, אפשר כמובן להביא תירוצים ותירוצים ותירוצים. אבל באופן כללי, יש להם בוודאי הישגים, וגם לצה"ל יש הישגים. מה הבעיה של המוסד? שהם חוקרים את עצמם. גם צה"ל חוקר. חכה רגע, בוודאי, כמובן שצה"ל מתרגד ידוע. בדיוק היום דיברתי במלחמת לבנון השנייה. אתה בודק את הדבר הזה, לא יאומן מה שקרה בלבנון השנייה. רק בה? לא לדבר על יום הכיפורים, ומה שם כן יאומן. זאת אומרת, מה הבעיה של המוסד? שהם חוקרים את עצמם. עכשיו, ברגע שהם חוקרים את עצמם, זה כמו שכתב אפלטון, מי ישמור על השומרים? זאת אומרת, אוקיי, צריך מישהו אחר, אובייקטיבי והכל. אולי שמעתם מושג שנקרא עקרון השרידות. יש להם רצון לשרוד, אז הם לא חושפים את הליקויים. ואז אתה פתאום, נועם, שלפי הסיפור שלו הוא באמת חוקר יוצא מן הכלל, סיפר ממש, מצא פה, מצא שם, וגם סיפר, כבר שמעתי את זה פעם, כבר שמעתי פעם. אחד הרוסי ולראות לנו את הקטע הזה, המקלט על מייק, האמת היא שאפשר לצרף אותו, יש אותו באינטרנט, אני שמתי אותו ביוטיוב. אתה ממהן? לא, בכלל לא. אבל כבר סגרתי את הזה. הוא הלך לגולדה, בסיס פקודה של צביק הזמין. גולדה אמר, אני לא מבינה בזה, לך לג'יין. דיין אמר, הוא לך לדעתו, ובזה זה נגמר. שם זה נעצר, ו... הסיפור יותר מורכב. אני תמצאתי. לא, לא, עשינו יותר מורכב, וגם... הלך לדאגו בסוף. הלך לדאגו, וזה נעצר את הדאגו וזהו. אני יודע דבר אחד, יש יהודי בשם אלי דקל, ואלי דקל שחקר את העניין טוען שכל הסיפור של מייק הררי, שאתה העברת, לא היה ולא נברא. אוקיי. לאמן הנושא, לאמן מחקר או לא מחקר, הדבר הזה של מגדלים גבוהים לא הגיע. הצרכים הגבוהים. במאמר שאני כתבתי על הנושא הזה, שאלתי באיזה חוצפה המוסד לא העביר את המידע הזה. שבועיים קודם, שבועיים קודם. הזמן המוסד. המוסד העביר את המידע הזה בזמן שהוא קיבל אותו, שזה פברואר 1973. התוכנית הזאת גובשה במצרים בפברואר 1973. זה לא מעניין, אשרף מאורן העביר את זה, והמוסד העביר את זה ב-9,000% לאגף מודיעין. אני לא יודע מי... אני חוזר על השאלה שלי, מאיפה אתה יודע? מה נהיה המקור שלך?
מי המקור שלי, מי העביר את זה? שהעבירו את הידיעה הזאת. מי המקור שלך שהעבירו? קח את הספר על המלאך. תכף תעביר את זה. ותקרא אותו, מאוד פשוט. שמע. ועכשיו, הדבר השני זה... התוכנית הזאת הוא עברה, והייתה תוכנית שלפי למיטב הבנתי, מתי מעט בצבא המצרי, אני אומר. ברור. אני לא הבנתי... לא הייתה, אני חושבת יום כיפורי. דרך אגב... עדיף אמרת שבלבד. אפשר לדבר. אני אגיד לך עם מי אפשר לדבר שאומר את זה. ראש לשכתו של דן. אבנר שלי. תשמעו, אני קיבלתי לפני שבוע מידע. שכל הסיפור הזה של איך זה נקרא, כחול לבן זה אפריל מאי, זה בלוף אחד גדול, כי המצרים לא התכוונו באותו זמן לתקוף. נתחיל בזה. וכל הסיפור הזה שהמצרים התכוונו לתקוף, והם דחו בגלל פה ובגלל שם, ואז כאילו אלי זירה פעם אחת צדק, ואחר כך פעם, אז הוא חשב שהוא גם פעם שנייה, כל זה לא היה ולא נברא. וכמו שאתה אומר, לא רק שאני קיבלתי את המקור, אלא אצלי, בניגוד לאחרים, בניגוד לך גם, אני אף פעם לא אומר שאני לא רוצה להגיד, ולא הגיע הזמן לומר, אני שם את הכל לשולחן, וגם את זה, פלוס המקור, אני הולך לעלות ביוטיוב, עם המקור הזה. אורי. עכשיו, מה המשמעות של זה? שהסיפור הזה שכחול לבן של אפריל מאי זה גם מרואן אשרף. זאת אומרת, יש כל העניין הזה של הושיעו הושיעו, הבדיחה הזאת מהפלמ"ח, שצועקים הושיעו הושיעו, אנחנו רואים רואים שהוא בעצם לא תובע, בסוף כשהוא באמת תובע וצועק הושיעו, אז אומרים הוא סתם צועק. זאב, גם אותו דבר, סיפור זאב. הם פשוט רצו מדי פעם כאילו להעביר לנו מידע שהולכים לתקוף ולא תקפו, הולכים לתקוף ולא תקפו. חבר של קאר מנדס כתב על זה, לא? מנדס כתב על זה, אבל אני, כמו שאני אומר, עם מנדס עוד לא הספקתי לדבר בשביל היוטיוב, אבל בינתיים הספקתי עם מישהו אחר לדבר. והמישהו האחר אמר לי בפירוש, מה פתאום? לא היה ולא נברא. אבל הדבר הכי מעניין אותי, זה עניין מרואן אשרף, שבעיניי הוא אדם חשוב, למרות שהרבה אנשים כאילו דוחקים. מרואן אשרף גם שרת את האנגלים, והאנגלים העבירו את זה לאמריקאים, וגם את זה אני הולך לעלות ליוטיוב, בינתיים לא העליתי. גם זה איזשהו חוקר שהגיע למסמכים של האמריקאים, והגיע למסמכים של האמריקאים שקיבלו מאנגלים, את כל הסיפור של מרואן אשרף, והם העבירו לנו, בלי שאמרו שקיבלו מאנגלים, אז אמרנו, אנחנו יודעים, זה הכל שטויות. תראה, אני אגיד לך משהו. במילים אחרות, סעדת עבד עלינו, והגיע הזמן להבין, שסעדת שיחק איתנו משחק יוצא מן הכלל. יש לי שאלה אליך. אם אתה סעדת, בסדר? אם אתה סעדת. לא. ואתה, יש לך אדם שהוא סוכן כפול. לא. האם אתה היית מעיז יומיים וחצי לפני המלחמה לתת מידע שאומר, תהיה מלחמה? זה מה ש... רגע, שנייה. יש ספר שלם על זה. שנייה. האיש נפטר, לא מסכים לחלוטין. הוא סגן אלוף באמן. מה זה משנה? אז יש לך אלוף שטועה. אז סגן אלוף לא יכול לטעות. אני אומר אותו לך. אלופים זה מלחמת יום הכיפורים לא ידעו. אבל רגע, אבל שנייה. תגיד לי אתה. בוא, אתה תפעיל אותו לצורך העניין. תגיד לי אתה. איזה... זה משדר? זה לא משדר כבר, נכון? למה לא? אז אני שאומר, איזה גודל סיכון, אתה כסדת, היית לוקח על עצמך, כאשר יש מישהו שאתה כביכול יודע עליו, והוא נותן לך, לנו, לצורך העניין, יומיים לפני, שהולך... בכוונה? ויש לי שאלה לך, בכוונה? כן. תגיד לי, אתה לקחת את הצ'אנס הזה שאנחנו היינו מקבלים את זה?
הרי קיבלנו, לא קיבלנו את זה, לצורך העניין. קיבלנו, אם היינו מקבלים את דעתו, לצורך העניין. וכל דבר עשתה את האפשרות, רק בגלל ההסכם שלה עם קיסינג'ר. אבל עזוב את ההסכם, עזוב את ההסכם עם קיסינג'ר, עזוב את ההסכם, עזוב את ההסכם עם קיסינג'ר. אבל תעזוב את זה, זה לא בעניין. אתה יודע שתהיה מלחמה, למה לא לגייס, למה לא לגייס, אם היית יודע, באמת, אני מסתכל מנקודת מבטו של סעדת. אתה היית לוקח לעצמך צ'אנס שישראל יום וחצי לפני, יומיים לפני, הרי אשרף מרואן העביר את הידיעה שהוא עוד היה באיטליה, את הידיעה הראשונה. זאת אומרת, יומיים וחצי לפני, אתה היית לוקח לעצמך איזשהו, באמת? אתה רואה ש... אתה חושב שמנדס אומרת שסדר רצה להכניס אותנו למלכודת, כי מה התקופה המוגדרת? אני מתכוון, זה לא מסתדר עם ההיגיון. לא מסתדר עם שלך, התיאוריה של מנדס היא שסדר רצה להכניס אותנו למלכודת שבה חיל האוויר יארס עד היסוד. הם הכירו את תוכנית התוכנית לתגר. תגר או דוגמן? תגר, דוגמן זה רצף. הם הכירו את תוכנית תגר. כן. מי אמר את זה? מנדס. איפה הוא יודע? תן לי רגע ללכת. קשה לשאול אותו כרגע. אני בשבוע הבא יש לי פגישה עם מרגל קלאוזנר, אז אולי תשאל אותו. ואז מכניס אותנו למלכודת שחיל האוויר יארס, כמו שהוא נהרס בשני הימים הראשונים של יום הכיפורים. איפה הוא יודע? כל אחד יודע שהתפיסה של צה"ל היא לעשות התקפה נגמה. כל אחד יודע את זה. אתה הוא שואל מאיפה הוא יודע? ואז צה"ל נמצא למעשה במצב נחיתות מול הצבא המצרי. לא, נגמרת הגמצבה לפני שהתחילה. יכול להיות. כאילו מטסים. יכול להיות. תראה מה קרה. תראה מה קרה. מה קרה בפורם? מה קרה בפורם? סליחה, אורי, מחייך. דבר. ב-12 באוקטובר, המתכ"ל, לאור אי הבנה של דברי בני פלד, שהם מגיעים לקו האדום, ביקש כניעה על המקום. סליחה, הפסקת אש על אתר. אבל הפירוש הזה זה כניעה, במקום, בתנאים הנוכחים. זה מה שקיסינג'ר. לא נכון, זה מה שכולם אומרים, המסמכים מעלים לא עושים את זה. אני אתייחס במילה, למה שאני זוכר לפחות, מהתיאוריה של שמעון מנדס. מנדס, סליחה. הוא מדבר על מצב שבו סדאת יושב ולמעשה נציגו של סדאת כביכול, יושב מול ראש המוסד, ולמעשה הוא נותן לו איזשהו סוג מסיעה של, נקרא לזה אולטימטום, או משהו כזה. אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה. אני לא יודע מאיפה הוא מפרש את זה. אני לא יודע מאיפה הוא הביא את הדבר הזה. הרי הוא מדבר על זה שסדאת, אתה מדבר על זה שסדאת רצה להכניס אותנו לאיזשהו מיל מלכודת. אבל זה מאוד פשוט, זה הרבה יותר פשוט. להכניס אותנו למלכודת, אוקיי, אתה יכול להכניס אותנו למלכודת, לא בסוף האירוע, זאת אומרת, באותו יום שישי בשעה 22:00, אתה נותן לנו את האפשרות לא להיכנס לשום אירוע, בשום נקודה, כאשר יומיים וחצי, אני מסתכל מנקודת מבט כביכול של סגן, הוא צריך להיות די אידיוט, להיות מצב שבו את כל החומר, סליחה, את כל החומר שיש לו, הוא נותן לנו באמצעות אותו צינור, אבל תבינו, זה מה שאנשים לא מפנימים. זה שרוצים לשים אותו כאיזשהו סוכן כפול, בסדר, אין בעיה. אבל הוא בכל נקודה שהיא, מרואן, אשרף מרואן, בכל נקודה שהיא, אמר את מה שהוא יודע. באותו נקודה זה מה שהוא... מה שאמרו לו להגיד. לא, רגע, אבל יש לי שאלה. למה באמת אדם כמו סדאת, אם אתם טוענים שהוא הפעיל סוכן מפעול, אתה לא מכיר. קיבלת תשובה. אין שום תשובה, אתה לא עזור. עכשיו תשנה את הסיטואציה שלך ותקשיב.
חיל האוויר שלנו הגיע למלחמת יום הכיפורים בלי אפשרות לפעול, כי הנ"מ שהם קיבלו מהרוסים נטרל אותם, וזאת הייתה בין היתר התוכנית, תוכנית המלחמה של סעדת. זאת אומרת, הטילים נגד מטוסים ינטרלו את המטוסים, והטילים נגד טנקים ינטרו לטנקים, וזה מה שהיה. אתה יכול להגיד מאיפה, ממה, ממה. זה כבר למה שעובר מור. ביקשתי לך להקשיב ולא להגיב. עכשיו, מה אומר לעצמו סעדת? אני, יש לי אמצעים לפגוע במטוסים הישראלים. למה לי לחכות למלחמה ולפגוע להם במלחמה? הם יעשו התקפה מקדימה. הם יגיעו אליי. אני אפגע בהם, יש לי את האמצעים לפגוע בהם. עוד לפני שהתחלתי את המלחמה, אני אוריד 40 מטוסים, 40 מטוסים יפגעו במורל של הישראלים ככה ש... במורל, ביכולת. גם במורל וגם ביכולת וגם בכל, ונגמרה המלחמה. אבל איפה בכלל, אבל זה בכלל לא, אתה מדבר על נקודת אור שנמצאת במקום אחר. למה, עוד לא ענית, אף אחד מכם לא ענה, למה סדף צריך לתת לנו מידע. לפקות אותנו. הוא שנייה. אתם אמרתם שזה, תקשיבו גם אתם. לא, אבל אתה מדבר על חיל אוויר, תעזמו את חיל אוויר. ישראל עלתה לשיטתך. אשרף אומן נתן מידע על מלחמה קרובה. נכון? עכשיו. אימננטית. יומיים וחצי לפני, זה שמפגש עם צביקה זמיר יום לפני, והפגישה קצת נצחה, זה לא הסיפור. זאת אומרת, בעצם סדאת, בעיניים גלויות בה, ונותן לישראל מידע, נדע, עזבו את התוכניות, שהיא יכולה לגייס את כל המילואים שלה 48 שעות לפני. אז זה שהיא לא גייסה זה משהו אחר. אבל למה שהוא ייתן דרך סוכן כפול, שאמור להיות, עזבו את זה. הדבר השני שלא מסתדר עם, לא מסתדר עם, עם התיאוריה הזאת, היא שסוכן כפול נחמד וטוב ונהדר, רגע, אבל הוא אמור באיזשהו שלב, נכון? באיזשהו שלב, מבינים שהוא שיקר, נכון? אז למה הוא צריך להיות איתנו בקשר במהלך המלחמה, ואחרי המלחמה, ואחר כך עד שנת 79 להעביר עדיין מידע. הוא פרסד שלו. שהוא בנה אותו להמשך לאחר המלחמה. למה הוא צריך את זה? הוא צריך להשפיע עלינו במסע המתן. רגע. הוא נתן... לפי התפיסה של צהל, אנחנו זקוקים למידע מינימום של 48 שעות בשביל להגיע לחדיר. בהתראה אתה מתכוון, מינימום של... אנחנו צריכים התראה של 48 שעות. בסופו של דבר, מה נתן לנו צביקה זמיר? צביקה זמיר נתן לנו התראה, נגיד שזה הגיע אלינו בכל אופן... בארבע בבוקר. סליחה, הגיע לדוגי בארבע בבוקר. לא משנה, הגיע בחמש בבוקר. הגיע בחמש בבוקר, זאת אומרת, חכה רגע. פרדי הגני קיבל את המידע בסדר גודל של שעה 3, ופרדי הגני צריכים להפעיל את המערכת. אבל מה זה חשוב? אנחנו צריכים 48 שעות. זה מה שאנחנו חושבים וזה מה שהם חושבים. מה התברר? התברר שהגענו לפחות לרמת הגולן, לא אחרי 48 שעות, אלא אחרי... 10 שעות נניח, או אפילו חלק מהם הגיעו מיד אפילו. אז זה, בסדר, הערכה הייתה מוטעת, אבל גם הערכה שלנו. מה אמר לעצמו סעדת ובסך הכל צדק בתפיסה הזאת? עד שהם ירגילו את הכוחות, עד שהימחלון שלהם שלא שווים שום דבר, אני לא אמרתי שהוא יודע, אנחנו יודעים היום מה היה מצב הימחלון. הוא ידע מלא. בסדר. תראו, אני לא רוצה, יש דבר אחד שאני לא אגיד לכם. לפי מידע שאני קיבלתי, אחד האלופים היה סוכן סובייטי. אולי אליאתר פעם סיפרתי, אבל חוץ לאליאתר לאבא. יש לך סובייטי, ורק הוא. היה סוכן סובייטי בדרגת אלוף. גם בששת הימים. כן, גם בששת הימים. הרי כל ששת הימים הייתה, כי בא רבין ודיבר במתכ"ל שצריך לחסל... הוא דיבר בעיתון הצבא. הרבה אחרי זה. הוא דיבר 3 חודשים קודם,
סביב נושא המלחמה על המים, שצריך לחסל את המשטר הזה. ועובדה היא שזה ריגש את, שריגש את הרוסים. בוא, זאת אומרת שהיה להם מגדה. תקרא את זה ברוסית, שפתאון הצבא מודיע שאם לא יהיה שפט, אנחנו נכנס את דמשק ונחליף את השלטון, ברוסית זה נשמע נורא. אבל למה זה לא התפרסם ברוסיה עדיין? מה? שהיה... התפרסם בעברית, בכותרת ענקית של השמנה לראש השנה. לא לראש השנה, אני לא מנשאות. לא, זה שיש סוכן בכיר בישראל היה כבר מסוסם. התפרסם. קודם כל, אני לא יודע למה התפרסם ולמה לא התפרסם. זה לא חלק מהרצאה, נכון? זה חוברים אחוזים, צופים. נועם, יש לי הערה לסדר. אנחנו נדברים על דינמי, יש לי הרבה שאלות על דינמי. אז בוא, פתחנו לדיון קדימה. נשמע, בוא אחד יכול לדבר. בוא תלך לשם ותדבר את כל מה שאתה רוצה. בלי שמפריעים לך. בלי שאני אפילו לא בפרק, אה? גם אני מפריעים. כן, זה אני יודע. טוב, שמי אביתר, ולי יש הרבה שאלות שהתחילו מיד... יש לך 10 דקות. ויש הרבה שאלות שהתחילו מיד אחרי לילמן. עבדתי אז בתעשייה האווירית, ומזה אני יודע שגלנקוף עבדה באלטה, ושמעתי כל מיני חוות דעת עליה, פות את היחידה, על חשבון האיכות. עכשיו, התוכנית שאתה קורא אותה, ואני קראתי הרבה על הנושא, מטומטמת לחלוטין. מטומטמת לחלוטין. תוכנית למינות, תוכננה בחלם. עכשיו, לילמר היא בגודל של היישוב שלי, פחות או יותר. אין שרית. פתאום נכנסות ללילמר 8 או 10 מכוניות, ככה לפחות היה כתוב בעיתון. הכל העיתונים, העיתונים לא נעים להגיד, לא נכונים. אוקיי. לילמר, קודם כל, זה לא אין שרית, לילמר זה מקום עם 25,000 אנשים. זה לא מקום כל כך כל כך קטן. זה תלמון. זה אחד. תלמון. גם תלמון. אוקיי, זה לא מקום כל כך קטן. כל הסיפורים האלה של הביאו אנשים לא נכונים, והביאו אנשים שלא נראים, גם לא נכון. רוב האנשים שם, אבן גמר וסילביה ומריאן ודן ארבל, אנשים שכולם הם בעלי חזות אירופאית. לא אמרתי. דרך הרי, הדבר השני, שקורא עוד סיפורים שהיו, שלמעשה הם היו עם המפרוטיות שלהם והם זזו בעיר וכולי. לא נכון. היו שם בסך הכל 4 מכוניות בתוך כל עיר של עיר, עיירה של 25,000 אנשים. תעזבו את זה, זה סיפורים שטובים להתפרמות של אחר כך לא נכונים. אחר כך הסיפור שהם לא עוקבים אחרי מה מדווח בתקשורת המקומית. נתקלת, מישהו, אתה הורג בן אדם, ברור שמיד, מיד, נניח תוך נורבגיה, לסוך 24 שעות, המשטרה תהיה בעניין. המשטרה הייתה בעניין, בואו נעשה את זה יותר פתוח. המשטרה הנורבגית כחלק מ... אז הם היו די מטורפים, ולכן כאשר היה את הסיפור הזה, הם שמו מחסומים. וזה דווח בתקשורת המקומית שמחפשים. אחר כך, לא. מתי אחר כך? אחר כך, רגע, שנייה. ביום המחרה, זאת אומרת, משעה 6 וכמה ומשהו לא מוקף, דיווחו בתקשורת המקומית בנורבגי. ואף אחד לא עקב אחר כך. רגע, שנייה, אני אומר רק מה שהיה, אני לא אומר, על רכבים, והם נתנו את תוכניות הזיהום שלהם. ואף אחד, במעטפת של המבצע, לא עקב אחרי מה נתקלתם, נכשלתם, נקודה. עכשיו... אין צורך אבל, אני אגיד למה. למה? כי בכלל, בכל המבצעים, זה שלא מחזירים שום מכונית. הסיפור, הטעות פה הייתה, ואני אומר עוד פעם אחד, הטעות בכלל נראית יושבת או אצל מייק, או אצל צביקה, לא, או אצל צביקה.
מישהו, וזה לא אברהם גיימר, אמר, תחזירו את המכוניות. עכשיו, אני יכול להגיד לך איך היה במקרים קודמים. פשוט היו משאירים את המכונית במקום מסוים. ואבינו נאומים. לא, עזוב את זה, אבינו נאומים, זה לא שופר. שמים את המכונית במקום מסוים, עולים כבר למטוס, אוקיי? ואומרים, מרים טלפון בשדה התעופה, הוא תשמע, אני מאוד מאוד מיהרתי, שמתי את המכונית במקום הזה וזה, ותראה זה, הכל. כל כך טעות קולוסלית, טעות בעייתית. הטעות הבאה... לא, הטעות הבאה זה לא באים לביתו, לדירתו של קצין הביטחון, של דיפלומט. פה הייתה כמובן הייתה טעות, לא רק זה, אלא נעשה... אתה שורף אותו. יגאל יגאל, נעשה התלבשו עליו. נעשה התלבשו עליו. ביקשו ממנו ושאלו אותו, ולכנסה מי שהיה שם, מי ששאל שם בדירה, זה למעשה צביקה שטיינברג, שהיה איש הלוגיסטיקה, הוא קישר, אני לא אומר שזה נפון, כן? והיה שם מיכל דורף, שהיה איש התחת, כלומר איש ה... טוב, אתה חוזר על מה שהוא אומר, מה אתה... הדברים האלה הם... עכשיו, אני פשוט שמעתי מהסגן של... נו, יגאל. יגאל לא רוצה לדבר איתי, אני עבדתי איתו הרבה זמן במעט. הוא לא רוצה לדבר על זה, אבל... במה? מה, כן, הוא היה רמח היסטוריה. נכון, כן, כן. ואני הייתי עורך מערכות, וסגן עורך מערכות לפני כן, בחוד. הוא לא רוצה לדבר. אבל הסגן שלו רמז לי שגם שרפו אותו. לא ששרפו אותו, מה זאת אומרת? הוציאו אותו משם, הרי... שרפו אותו. במה שרפו? איך שתראו? אני הקרואקציה את זה לפחות של הכבירות, לצורך העניין. ולמעשה הופז כשיות בלתי רצויה. איגל. וברחת, כן. והסגן שלו גם. אני לא יודע מי זה הסגן. אני אגיד לך סגן את השם שלו. עבדתי איתו אחר כך. כן, אביתר, תמשיך. הלאה. טעות קולוסלית אחרת, שאופיינית דרך אגב, זה כנראה הוא הביא את זה מצוינו, שהוא היה בשטח, צביקה. מה פתור? זו טעות. מה הוא מועיל שהוא בשטח? יש מפקד מבצע, הוא צריך להיות עצמאי. לא, מסכן את זה שיתפסו אותו. אם יש בעיה ופתאום מתברר, יכולים פתאום לתפוס את ראש המוסד, תחשוב. אבל גם אחרים עשו ככה, אחרי זה. כל הזמן, כל הזמן, זה מצד. מערב נתקל, הרמטכ"ל מגיע לאזור המערב. כן, יש גם נסיעות חברים שסתם באים בשביל הקבר. יש כאן מערכת, אבל שזה לא מקצועי. תזכרו דבר חסר. היא הסביר מישהו, מן זמן, שמה קרה שם, היו עייפים מרוב מבצעים, ודקים מבחינת כוח אדם, אתה אומר שזה לא נכון. אני לא אמרתי שלא התייחס לזה, שלא היו תשושים ולא התייחס לדבקים מפחת רוח אדם. אני יכול לומר, בוודאות, שנעשה חלק מהלוחמים שאישו את אותה יחידה, למעשה היו לוחמים שהיו נקראים אד הוק למשימות, והיו להם חיים, נקרא לזה, אזרחיים. נתנו, מה היה להם? מריאן לא, מריאן הייתה בתוך חור, אבל היו אנשים למשל באביב מילואים שהגיעו ביום ראשון למילואים וחזרו ביום שישי הביתה. אוקיי. עכשיו, הנקודה הבולטת היא... רגע, יום ראשון הם מילואים כאילו מהארץ או מהמקום העבודה שלהם שם? גם וגם. מה זאת אומרת מקום העבודה שלהם? יש אדם למשל ש... הלך לצורך העניין למילואים, שלא זה מה שידע, הוא הולך למילואים ביום ראשון, ושהוא חזר ביום שישי הביתה, אפילו נורים היה ביום חמישי, אני לא קורא, יום שישי הביתה, בשעה בבוקר, ואשתו באה ואמרה לו, אוי, אתה לא יודע מה היה, היה סיפור כזה וכזה וכזה, ואתה אמר, תסביר, אני רוצה ללכת לישון, והלכנו. לא, שאלה שלי, במקום עצמו היו אנשים ש... היו אנשים... הלוחם הזה שעליו אני מדבר,
היה בבירות במשך 4 ימים, חזר ביום שישי. צוות ניקוי. חזר, לא, חזר ביום שישי, לא, חזר ביום שישי, וזהו, אף אחד לא ידע על זה במשך 30 שנה, עד שאחד האנשים, במקרה שר הביטחון שלנו, דיבר עם איזשהו מישהו, נציג כלשהו, אני אקרא לו, ואמר לו, אתה יודע מי זה הבן אדם שעובד איתך? ואז הוא ידע. טוב, שהוא... בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, שהמבצע הזה, הוא מבחינה דבר שהוא תגליתית, נקודת שפל איומה במוסד. ואין פלא שהחיפוי הוא כל כך עדות. אני לא חושב שהיה פה איזה משהו שהוא בכוונת מכוון. לא, הם נכנו. אני חושב שהם נכנו. לא, אתה דיברת על פול. אני לא חושב שהיה פה בכלל משהו בכוונת מכוון. הצוות, איך קוראים לו? ראש קיסריה. הקצבת מייק לחקור את הפרויקט זה לא חיפוי? אני אומר... תחשוב, אלי זהירה חוקר את המחדל שאני לא חושב... אני לא, אני חס וחלילה לא מגן על זה, שלא תמיד... אני אומר עוד פעם אחת. אני לא חושב שהייתה פה איזושהי כוונת מכוון. למה? סליחה. רגע, למה? אז תמים. מה אני? תמים. אני תמיד לא אוהב את זה. לא, פשוט חבר של אבירם ברקאי. מה הקשר לחבר? אני... אתה והוא, פחות או יותר. אני גאה בזה. זה אפשר להיות גאים. אני גאה בזה שאני חבר. אני רוצה להגיד לך שכנראה הגיע הזמן ששר ביטחון ורמקה יהיו קצת יותר ממודרים. הם עוברים סיכה... מודרים, לא מבוגרים. ממודרים. אה, ממודרים. הם נהיים קשקש, שאני מבקרה סוף שלו. וברמות האלה זה משהו לא נורמלי. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, שיש כאן מערכת שאני לא מצליח להבין, והיא מזכירה לי את מה שקורה בצהל. יש פשלה, מחפים עליה, אני מכיר את זה מעבודתי. כשיש פשלה, אז מספרים על הצלחות כאן, והצלחות כאן, והצלחות כאן, והצלחות כאן, עושים מסך עשן כדי שלא יראו את הפשלה. וזה כואב. כואב לדעת שהמחלה פשטה בכל... אז אני יכול לומר כאן... אמר לי. כל ארגון, הדבר הכי חשוב לו, זה לשמור על עצמו. אז זה... חשבתי שארגוני הביטחון, הדבר החשוב בהם, זה לשמור עליהם. הדבר, המשימה החשובה ביותר שלו, היא שהוא ישמור על עצמו. אז בסדר, אז כנראה שזה כל... אני לא מכיר... אני לא מכיר מספיק את הצבא, אני לא אומר... זה שעושה את התחקיר, זה שעושה... כי הוא לא ספור, זה תמיד עשור. זו כמובן בעיה, זאת הבעיה הכי גדולה שיש, אין ספק. דרך אגב, זאת הסיבה שאברהם גיינר עזב את הקדר. תראו, הגיע, זה אחד דברים שלא סיפר. הוא הגיע אחרי שנתיים, שהיה בכלא, ורצה לבדוק, שאל מה קורה אם לחקור וכו'. אמרו לו, כבר חקרנו. ואז, אחרי שהוא ניסה, מה? אני יכול להבין אותו. ברור שאני יכול להבין אותו, בן אדם היה 22 חודשים בכלא. זה לא משנה. אתה עם 3 ילדים, 22 חודשים בכלא. עכשיו, רק לומר במילה, ואומר את זה אופלון, און קמרה. אברהם גיינר, אני אומר, זה באמת אדם מדהים כנראה, למה? כי כשאני שואל אנשים, אתה יודע, דן הרבה לצורך העניין, דיבר, ולמעשה, בסופו של דבר, כביכול, הוא נתפס בגלל דן הרבה שדיבר. מי שרואה מה שהוא כותב לגבי דן הרבה, הוא אומר, הוא דיבר, אבל הוא לא כועס עליו. ואני שואל אנשים, תגידו, מה היה היחס של אברהם לדן הרבה? הוא מאוד מאוד מגונן, כלומר, הוא בכלל לקח, הבין, שהסיפור זה לא דן הרבה. סיפור זה ברור יותר למעלה, וזהו. אוקיי, תראה, יש כאן 3 אירועים, אחד שלא הזכרת, שלדעתי קשורים להפתעה ביום כיפור. האירוע השלישי, שאתה לא מזכיר אותו, זה מלחמת ההפתעה ביום כיפור. תגיד לך שמאיר דגן ליקה את המוסד. לילה מר? נכון לרגע זה המוסד נקי. אשרי המאמין. לא,
תדע לך שהוא נקרא, אני לא אגיד לך, אתה יודע מה, אני אגיד לך את הרב הנמוך, מעל 200 אנשים הוא החליף מהמוסד ועשה את המוסד, לא צריך לדבר, פשוט רק לראות וליהנות. אוקיי. תראה, אם אחד כמו רם בן ברק צמח שם, אז אלוהים שמו. איך הוא נתפס בצורה מקשרותית? רגע, האירוע השלישי שקשור לה, האירוע השני שקשור להפתעה, זה דעתי הרכבת באוסטריה, רכבת העולים. שנה, ש... מדבר שתקפו. שהמסובלים השתלטו על רכבת ליד טירת שנה. כן. וזה גם כן יצר מצב שכל תשומת הלב הפנתה לשטות. לשטות, איך קרה לזה שבתאי טבת? קליפת בננה. כן? הופנתה לקליפת בננה כשהאירוע המרכזי היה בכלל שם, רחוק, הייתה ממותה. ולא ראו אותה בגלל הטלפת בננה. זה היה דף אגב, אני לא מכיר. כמה ימים לפני יום כיפור? כמה ימים לפני יום כיפור. זה הכתיפה הזאת שם. גולדה הייתה מעורבת בזה. אתה מדבר על זה שהיא הייתה שם אצל הקאנצלר, נכון? היא נסעה לקאנצלר. אחרי. אחרי. כל המערכת הייתה מרוכזת בטלפת בננה, ולא ראתה את הממותה שעמדה כאן וכיסחה את הדשא. שמע, אני רוצה לסכם. נסכם ולהוסיף מידע. צביקה זמיר היה שתול באצ"ל מגיל צעיר. היה לארגון ההגנה, אפשר להגיד, גדנ"ש ש"י. וצביקה זמיר היה איזה מין רץ. מה הבעיה של השם? צביקה זמיר היה רץ של מפקד אצ"ל. אחר כך הוא נעשה מפקד גדוד בפלמ"ח. ברח מקרב שיירת נבי דניאל ומקרב רכס אותות אחים. אבל הוא נשאר. למה הוא נשאר? כי אותם אנשים שהם, נגיד, סומכים במערכת הביטחון, הם בעצם מיועדים להיות ראשי המערכת ואחר כך ראשי המדינה. הם המקורבים לנו. ולכן, למרות כל הכישלונות שלו הכל, בעוד שאחרי עניין מילהמר, ברור שהיה צריך להעיף אותו, לא צריך להגיד לגולדה, אני צריכה להתפטר, היא צריכה לפטר אותו. אבל גולדה מיר, למה שתפטר אותו? היא בעצמה לא הבינה את כל העניין. זאת אומרת, יש פה גם לא רק שמערכת מטומטמת, יש גם עם מטומטם שנלחם, אבל שם בראש כאדם שמקבל את ההחלטות, מישהו שאחר כך אחרי יום הקרים אמר, לא הבנתי ולא ידעתי. זאת אומרת, כל הדבר הזה, אגב, סליחה, היא אמרה את זה בספרה, היא המצילה את זה יותר מפעם אחת. יש לה ממשלה שכולם חפי שם גנרלים. מה אתה מצפה, שאם תהיה המומחה גנרלים? בענייני ביטחון? שחפי צבא, לא, אני ממשלה של הגנרלים. אני מצפה שאחד כזה לא יהיה ראש ממשלה. ראש ממשלה צריך להבין בענייני צבא המלחמה ובענייני ביטחון. אם בסופו של דבר את קבלת החלטות היא נותנת, לא אלה שאומרים שם, הם פה עצמם. ראש ממשלת ישראל, לא ראש ממשלה. ראש ממשלה של מדינה שנמצאת במלחמה מתמדת מאז ראשית הציונות. ואז בעצם יש פה דבר יסודי, והדבר היסודי הוא שאת התשתית הקימו פציפיסטים, זאת אומרת, נגיד סוציאליסטים אוטופיסטים בסוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, ושמו פה על השולחן של המוסדות למיניהם, גם הצבא, אבל לא רק הצבא, את האוטופיזם הפציפיסטי שלהם. ואז באמת, למה צריך להתעניין בזה? למה צריך להיות מקצועי? למה צריך לחקור את הדברים? בסופו של דבר, מה שיש, אנחנו נגיד שלום, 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 בסוף יהיה שלום, ופה ושם יש כמה טעויות. זה בעצם המצב. ומה שקרה בלילהמר זה ביטוי לזה. עכשיו, מצד שני, אי אפשר להסתיר. וכיוון שאי אפשר להסתיר, אז יש מחברים שאחד מהם היה פה, אני עכשיו יושב שם, אבל קודם הוא ישב פה, חבר שלי דרך אגב, תראית הוא לא היה פה אם הוא לא היה חבר שלי. ויש אנשים
שהם אחר כך מתרצים את זה, אפילו אם הם חושפים חלק מהדברים, הם מתרצים את זה. ואז אני אצייג לנו, קורה, אבל הם אנשים יוצאים מן הכלל. חברים, מלחמת יום הכיפורים, הובסנו בה מראשית הציונות. הובסנו בה מזה שהגענו למלחמת העצמאות עם מיליציה ולא עם צבא. הובסנו בה מזה שבששת הימים, ששת הימים נגמרה אחרי שעה, כשחיל האוויר עשה מה שעשה, ואחר כך סיפרו מי יודע מה, איזה חיל שריון יש, ואיזה צנחנים יש, כשכל הפעולות של השריון והצנחנים בששת הימים, היו פעולות לקויות. וחוץ מזה, לא תחקרו את ששת הימים. קודם כל, לא 100%, היו כאלה שלקויות מאוד, והיו כאלה שלקויות חלקית. ממש מקצועיות לא היו. לא, אתה לא יכול להיות מקצועי אם אתה מסתמך רק על הניסיון האישי של המפקד. והניסיון האישי של המפקד הוא המלחמה הקודמת, והרבה פעמים הוא גם לא השתתף במלחמה הקודמת, אז אפילו אין לו ניסיון. והכשרה בצהל, חברים, אני מניח שכולכם יודעים שאין הכשרה, יש הכשרה של ממנים, אפילו לא של קצין, אחר כך יש בבד אחד שלפחות עד שלב מסוים בכלל לא למדו שם שום דבר, היו הולכים לים ולמחיכה וצוחקים אחד על השני, וככה זה היה, וזה נכון, וזה נכון בכל התחומים, והמעניין הוא, המעניין הוא שכשיש ארגונים פרטיים, או לא ממשלתיים, חלק מהם מצליחים, חלק מהם מוצלחים, חלק לא, כי זה תלוי כבר מי עומד בראש, אבל כל מה שנוגע לאיך שהמדינה מתנהלת, זה בלתי מקצועי, וזה שייך למקריות שהפציפיזם יצר את המדינה. עכשיו אני לא כל כך מסכים איתך עם העניין שהגענו למלחמת השחרור עם מיליציות ולא עם צבא. תשמע, אתה שוכח שבתקופה של הבריטים זה היה פשוט להתנהל, פה במדינה הזאת, מבחינה ביטחונית ליהודים, גם לערבים, וגם ליהודים. הרי גם ההתארגנויות של הערבים היו קרוסיות. ואז תחשוב שהעשר והנחי, זה גם היה וריאציות חוץ מההגנה, זה היה וריאציות של... הגנה רואה את הקרוסיות. לא, והגנה, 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 והגנה. תגיד לי, מה זה נקרא להכשיר מחט או להכשיר אוגדנר או להכשיר רמטכ"ל? מה, הוא צריך לרוץ על הגבעות והבריטים יתפסו אותו? הוא צריך לראות על מישהו? הוא צריך ללמוד את החשיבה הצבאית, ואיך עושים את זה בצבאות אחרים, והוא מקסימום צריך לעשות, נגיד, רגע, משחקי מלחמה. עכשיו, משחקי מלחמה יש בעיה, צריך בכלל ללכת לאיזה מקום שהבריטים יראו או לא יראו. קוראים זה לבריטים, כיוון שאני, נדמה לי, מכל היושבים פה, חקרתי את הנושא יותר מכולם, לבריטים לא היה אכפת אם לא נפגע בהם, יכולת ללכת ולעשות כל תרגיל בעולם במדבר יהודה או בגליליות. יכולת. בגליל, בבנימין. לבריטים רק אל תפגע בנו, זה הכל, לא אכפת להם שתעשו מה שאתה רוצה. וחלק מהזמן הם אפילו בנו, למשל את הפלמח הם בנו. אבל היה סיבה להגנות, בוודאי שהייתה סיבה, והם בנו... לא משנה, וינגט לא קשור לפלמ"ח. האמת שהיה במצד בזל שהיה מתנדבי חוץ לארץ, שהיו סוגרי סטרקות. זה המזל. אני אגיד להתבקור גם לי, לטבע היה בכלל. טוב, חברים, אנחנו רגע, בשבוע,